אני חושבת שהמפתח על הסכסוך נמצא במדינות ערב, לא במערב. הם לא מקשיבים למערב, הם לא סופרים את המערב, הם בזים למערב ולערכים שלו. את הרב קומקום, קצת תפקחו את העיניים, שימו את המשקפיים, תבינו מי האויב שלך, כאילו, יש לך פה אויב, מפלצות על הגבול. אתה לא יכול להרשות לעצמך שיהיו לך מפלצות על הגבול, נקודה. לא יקרה. זה לא משנה אם זה חיזבאללה או לבנון, זה לא מעניין אותי עכשיו. שוב, ממבט מזרח תיכוני, ממבט שאנחנו לא נתאפס כחלשים, גם אם אנחנו ממש מתים לעוף עכשיו מעזה, אבל חבר'ה, כאילו, תרגיעו, קודם כל תבינו את המצב. למה אני צריך להיות ברחוב ולשמוע מואזין אומר את אותן קריאות שחמאס קרא בזמן שהוא רצח את אחים שלי? זה אותן קריאות. אני לא סומכת על המנגנונים הביטחוניים או הממשלה שלי. ואני לא סומכת שיגנו עליי. אם אנחנו מוותרים על כבודנו, אז מחר בבוקר גם נוותר על חיינו. כי כבוד וחיים, אתה יודע, במזרח התיכון הם ביחד. כן, טוב, בואי נלך הייתי קצת יותר מדי חזקה, אבל כן. זה חשוב, מאוד. כן. כן. טוב. אנחנו נמצאים היום שנה אחרי פרוץ המלחמה בעזה, וימים לאחר תחילת המלחמה בלבנון, ועידית בר הנהדרת הגיעה לפרק נוסף בפודקאסט. מה שלומך בימים אלו, עידית? אומרים בערבית תמיד אלחמדולילה, אתה יודע שזה השבח לאל, לא משנה מה, טוב, רע, באמצע, בצד, תמיד משבחים את אללה. אז אני אומרת אלחמדולילה, למרות שבתוך תוכי ברור שהתאריך הזה, ולא רק התאריך הזה, כל השנה האחרונה היא לא הייתה אותו דבר. איך את מתמודדת? תראה, עצם זה שאני כל כך עסוקה, בין אם זה ברעיונות, בין אם זה בפודקאסטים, בין אם זה בהרצאות שלי, אז באמת אין לי זמן לחשוב שזה טוב מאוד. כלומר, אין לי זמן להרהר הרהורי דיכאון, אם אפשר לקרוא לזה כך. אבל בהחלט השנה האחרונה, אתה מרגיש כאילו יש לך איזשהו ענן מעל הראש כזה, כל הזמן. מה שקרה זה כאילו משגע, כלומר אתה פתאום חושב על איך הרגישו החטופים באותו יום, אתה חושב על זה, זה מזעזע אותך, ואז אתה ישר עושה סוויץ' במוח ואומר, עידית, עכשיו תהי פרואקטיבית ואל תתעסקי אז אנחנו, עם זה נראה לי כל המאזינים יוכלו להזדהות, אנחנו כולנו חווים את העננה השחורה הזאת. לגמרי. אבל לך יש משהו ייחודי, שהשנה האחרונה דחפה אותך להיות ממש בזירה, בפרונט, בחזית ההסברה. כן, בהסברה הערבית בעיקר. הסברה הערבית, כן. כן, בהסברה. למרות שגם צילמתי שבוע שעבר 2 סרטוני הסברה באנגלית. גם חשוב. אבל כן, כי ביקשו ממני, זה היה מין, זה בארטר כזה, אמרו לי, נצלם אותך בסרטונים בערבית, בתנאי שתעשי לנו 2 סרטונים באנגלית, אז כתבתי גם 2 סרטים באנגלית, צריכים לפעמים לשלם מחיר, אבל אין לי בעיה לדבר באנגלית, רק שהערבית שלי קצת יותר טובה. לא, וגם את מבינה מאוד את הראש הערבי. כן, חשוב לדעת לכוון, שוב, כמובן שכולם עושים טעויות, אבל חשוב לדעת לכוון את המסר שלך לעולם הערבי. למשל, השבוע פרסמתי סרטון, שחמאס שווה דאעש, שהם שני צדדים של אותו המטבע. וממש עשיתי מטבע ככה, ואמרתי, וואי, זה פשוט, עזוב, הגיע להרבה שיתופים והרבה צפיות, אבל בעיקר אני מסתכלת, אני קוראת את התגובות, לא עונה לכולם, כי יש גבול, אבל אני כן אוהבת לקרוא את התגובות של הערבים שמגיבים לי בטוויטר, אז מי זאת החיוואן הזאת, מי זאת החיה הזאת, איך היא מכוערת, איך היא זה, את צריכה לעשות טיפול, הם כאילו כל כך כועסים עליי, וכל כך שונאים אותי, שהם חייבים להגיד משהו על הפרצוף שלי, וזה בסדר, אין בעיה, אני כבר לא צעירה, זה בסדר. בדרך כלל זה סימן טוב, שמקבלים ברור, אני תמיד, כשיש, תראה, כבר היה לי, בוא נגיד, כבר אתמול היו לי 200 ומשהו תגובות, שזה יפה, משהו שפרסמתי ממש לפני יומיים, אז כן, אבל רובן תגובות שנוגעות לגופה של אישה, אתה יודע, הם גם אוהבים להגיד שאני, כל מיני מילים שאני לא רוצה להגיד פה בשידור, אז שתיקה יפה. מילים, כן, עם קונוטציה מינית ודברים כאלה, כי אני אישה, אז הם מרשים לעצמם לרדת עליי, אבל זה אומר שמה שאני אומרת מכעיס אותם, כן. שחמאס זה דאעש, אז הם אומרים שישראל זה דאעש, ומתחילים להגיד שהציונות זה נאצי, עזוב, כאילו המון, יש להם מה להגיד, אבל חשוב לי להגיד את הדברים הללו, אני אגיד לך למה, כי הם לא שומעים את זה בשום מקום אחר. הם לא שומעים את זה. פשוט
הם נמצאים באיזה, אני אוהבת את המילה שאלה, קנן אמרה, האייקו צ'יימבר הזה, כן? תיבת התהודה. תיבת התהודה הזאת. הם בתוך תיבת תהודה מאוד גדולה שלהם עצמם, רק בתקשורת הערבית. ופתאום איזה בא, איזה עידית בר אחת מעצבנת, שאומרת שחמאס זה דאעש, שאומרת כל מיני דברים. אז זה מכניס, מכניס אצבע בעין ומכעיס אותם. נגעת באלה קינן, היא באמת גם הגתה בראשית, ממש בפרוץ המלחמה, את חמאס שווה דאעש, האשטג הזה. כן, שזה מעולה, זה ככה. איך, אבל זה לא חמאס, הם בעצם זרוע שיעית או שאני טועה? חמאס הם לא זרוע שיעית, חמאס הם בהחלט זרוע סונית, וגם דאעש הם סונים. אז זה ממש יש ביניהם קצת הבדלים. תראה, דאעש בעיקר כועסים על חמאס, שהם מקבלים מימון מאיראן, כי דאעש ואיראן, כידוע לך, זה ממש המאבק הסוני-שיעי. וחמאס מוכנים להרכין ראש, ובלבד שיקבלו מימון מאיראן, ממדינה שיעית. אז פה יש, בוא נגיד, דאעש משמיצים את חמאס, אבל לא ממקום שהם כועסים על זה שחמאס רוצים להשמיד אותנו, אלא ממקום של, כאילו, תהיו עם כבוד עצמי ואל תקבלו מימון ממדינה שיעית, כן? בדיוק. אז יש ביניהם חילוקי דעות, אני קוראת מלחמות הערבים, לעומת מלחמות היהודים. אז מה זה נותן, ההשוואה הזאת, על לעשות חמאס שווה דאעש? תראה, שוב, כל סרטון לגופו. אז עשיתי למשל, הסרטון שהכי, אפשר להגיד, עשה השפעה, זה היה סרטון שעשיתי על ג'יהאד אל-מאל, שזה הג'יהאד של הכסף, שפה ממש זה, קיבלתי טלפונים, אסור לי להגיד ממי, אבל מכמה אישים בכירים, בחול, שאמרו לי שהסרטון הזה פשוט פגע בצורה מטורפת. במדינות המפרץ הוא עשה שיח ברשתות חברתיות, ותראה, ג'יהאד אל-מאל, דיברתי, מה זה ג'יהאד הכסף? זה אומר שכל 4 שנים הם עושים מלחמה נגד ישראל, ואז צריך לשקם את עזה, נכון? כי עזה נורא מסכנה ויש עיי חורבות, אז בואו נאסוף כסף, ובואו נאסוף תרומות, ומיליוני דולרים נכנסים לכיסים, משלשלים לכיסים של כל המפקדים של חמאס. והנה עוד פעם, יאללה, זה משחק, אתה יודע, של ככה כל כמה שנים, יאללה, בואו נתקוף את ישראל, בואו נהפוך את עזה לעיי חורבות, יאללה, בואו נבנה אותה עוד פעם מחדש. כלומר, יש פה משחק שבעצם דיברתי על הקטע הזה של המשחק הזה, שהנה, הם כל משחקים בכם, רוצים עוד פעם כסף, יאללה, הנה, ניכנס בישראל, היא תהרוס את עזה, יאללה, תביאו כסף. ואנחנו באותו זמן, כן, מממנים את הילדים שלנו, יש לנו גרים בכל מיני בתי מלון מפוארים, אז זה מרגיז כי זה פתאום מראה את האמת, כלומר, זה מה שקורה בעצם, הרי כמה כסף נשפך על עזה? דניאל, כמה כסף נשפך על עזה? אמרתי פעם מיליונים, מישהו אמר לי, מה פתאום מיליונים? מיליארדים. בדיוק, מיליארדים. אז כל הכסף הזה, איפה הוא? איפה הוא? הוא בכיס של מנהיגי חמאס. והם קצת דואגים לבנות פה ושם, מכל מיני תרומות, וככה הם חיים. יש להם עדיין את הדרייב הזה, כן? כל הזמן לנסות להשמיד את ישראל בכל מיני דרכים. עכשיו היה להם את הדרך הכי, בוא נגיד ב7 באוקטובר, הם נתנו את הפאנץ', כמו שאומרים. כן. מבחינתם זה היה השלב הראשון בדרך להשמדת ישראל, אבל כן, אז ג'יהאד אל-מאל למשל היה אחד הסרטונים הכי מטורפים שעשיתי, אבל כן, היו, בוא נגיד, אני עכשיו מנסה פעם בשבוע לפחות, תראה, זה קשה, כי אין לך בעצם כל כך מימון לזה, אתה צריך להתחנן לאנשים. עכשיו יש איש עסקים מאוד נחמד שלקח אותי קצת תחת חסותו, ואמר, הוא רוצה לעשות עוד מעט מימון המונים, אז אני מקווה שאינשאללה שיהיה לנו, אבל משהו באמת סדור. אתה יודע, אני אומרת לעצמי, דניאל, אנשים אומרים, טוב, עכשיו צריך לעשות הסברה, שאני גם לא כך אוהבת את המילה הסברה, כי יש בה נימה אפולוגטית. אבל זה לא נכון, זה לא רק עכשיו צריך לעשות הסברה, כל החיים צריך לעשות הסברה. כל החיים, כי זה שהזנחנו את זה עד כה ולא חשבנו שזה מספיק חשוב. אוקיי, נגיד שהמלחמה תיגמר, לא יודעת מה, עוד חודש, עוד חודשיים ועוד שנה, לא משנה. אז מה, זהו, אז נגיד, אוקיי, טוב, עכשיו לא צריך, כי גמרה המלחמה. אז בשביל מה צריך להגיד? לא, אין דבר כזה, זה צריך להיות מכונה משומנת לכל החיים. תמיד, תמיד, תמיד צריך להיות עם האצבע על הדופק, לראות מה קורה. איפה באמצעי התקשורת הבינלאומיים אומרים לנו, איך אומרים, התקשורת מוטט, לדבר איתם, שלא יהיה עיוות במציאות, לשים עין בוחנת, לראות איך אנחנו מספרים את הנרטיב הישראלית, ההיסטוריה שלנו פה בארץ הזאת, כל הדברים שלא נוגעים בהם, לא נעים להגיד, אבל הרשויות שלנו לא מעזות לגעת בתפוח אדמה הלוהט הזה, שנקרא למה אנחנו פה. למה אנחנו פה? למה אנחנו פה? לא מדברים על זה. ראית פעם שהוציאו איזשהו סרטון רשמי, למה אנחנו פה? למה לדעתך? כי קודם כל,
כנראה שזה לוהט מדי, כן? זה נושא שגם בתוך עצמנו אולי לא בטוחים. לא, למה? זה שיח, זה דתי מדי, זה היסטורי. כן. אני מתכוון, למה לדעתך אנחנו פה? למה אנחנו פה? מצאת את מי לשאול. אני כל הזמן מדברת על זה. תראה, אני תמיד אמרתי את זה גם כשעליתי ל-BBC, עד שעכשיו הם קצת מחרימים אותי, אבל הייתי אומרת להם תמיד שההיסטוריה לא התחילה ב-1948. ההיסטוריה שלנו היא פה מלפני 3,000 שנה. כל הזמן אומרת להם את זה. ודוד המלך, וזה, כאילו, זה נורא מעצבן אותם, כי הם בטוחים שאנחנו איזה קולוניאליסטים לבנים שבאו מאיזה מקום, מהונגריה, אבל אני בכלל לא באתי מהונגריה, אני באתי מאיראן, לא אני באתי, אבל סבתא שלי. אז, והם טוענים שאנחנו כובשים קולוניאליסטים, כמו שהבריטים באו והלכו, אז גם אנחנו נבוא ונלך. מבחינתם בכלל אנחנו ישות זמנית. והם ממש מדמים את זה לענן, אפרופו דיברנו על ענן, אז אנחנו, ישראל זה מין ענן כזה שחולף, והוא יעבור, כמו שיש ענן כזה. זה מה שישראל מבחינתם. כמו הצלבנים שהיו פה. בדיוק, הצלבנים זה בכלל המיתוס של הצלבנים. אז... אוקיי, אז רגע, דבר ראשון אני הייתי שמח, זה דיון שלם, למה אנחנו פה, והוא עולה אצלי הרבה לאחרונה, ואני חושב שהוא באמת מהותי, כמו שאת אמרת, שזה משהו, תפוח אדמה לוהט שלא מתעסקים בו. לא מתעסקים. ואני חושב שהוא ממש מהותי בימים אלו, אבל בואי נשאר רגע באמת בחזית שאת נמצאת בה, והקרבות שאת מנהלת שמה, כי זה ממש נראה שזה דורש משאבים אנרגטיים מטורפים, זה נראה מתיש מאוד, כי הם לא אוהבים תרבות דיון, בואי נגיד, זה לא משהו... תרבות דיון. כן. יש תרבות ההשמצה נגיד, האיומים וההקנטות והגידופים. כן, בפרק הקודם שהיית פה, אמרת על מספר מדינות שאת ממש אסור להיכנס אליהן. אין סיכוי. אני כבר לא זוכרת בכלל מה אמרתי בפעם הקודמת הזאת. אבל אני סומכת עליך שתנתב את הדיון למקומות שלא דיברנו עליהם הפעם שעברה. אין לי שום בעיה עם חזרתיות, אם היא רלוונטית, כי הפרק הקודם, חשוב להגיד, הוא אחד הפרקים הכי נצפים שהיו פה. חבר'ה, נא לשמוע את הפרק הקודם. לגמרי, ופשוט עלו ממנו עוד הרבה שאלות נוספות, גם אמרתי לאנשים שאת מגיעה, לחלק מהקהל, ועלו כל מיני שאלות, אז אנחנו ניגע בהם. אבל בהקשר לחזית הזאת שאת נמצאת בה, משהו שאני שמתי לב שאת מנסה למקד את הדיון אליו, אחד זה באמת מה שנגענו בו, וזה למה אנחנו פה, אבל עוד משהו שמעניין זה שחמאס לא טוב לפלסטינים. זאת אומרת, הוא אויב גם שלהם, והם לא מוכנים לשמוע את זה. למה לא? אתה יודע, הרבה מעבר לזה שחמאס לא מייצג את הפלסטינים. אני בסרטונים שאמרתי שחמאס בעצם הבאישו את ריחו של האסלאם, כלומר הם הרסו את דמותו של האסלאם. ואתה יודע כמה מוסלמים פנו אליי ואמרו לי, מה פתאום? איך את אומרת כזה דבר? זה האסלאם. חמאס זה האסלאם. כלומר, הם בעצמם אומרים לי כאלה, כלומר, ואני תמיד מנסה לעשות הפרדה בין האסלאם הקיצוני לאסלאם המתון והשפוי. אז אני אומרת שמוסלמים לשעבר גם, כן, תמיד כותבים לי ככה בפרטי, עידית, את רכה מדי, כלומר, את צריכה להבין שזה מהות האסלאם. מהות האסלאם היא לשנוא את היהודים, מהות האסלאם, ונורא קשה, לי אישית נורא קשה עם זה, כי יש לי חברים מוסלמים, שבאמת אני אוהבת אותם, הם חברים שלי, ואני לא רואה בהם חמאס או דאעש, כן? אז מאוד קשה, אבל בהחלט יש בוא נגיד, אם אני מסתכלת על האסלאם, וזה משהו שמאוד קשה לי להגיד אותו, אבל אם אתה מסתכל על הקוראן ועל האסלאם כדת, אז אני יכולה להגיד בגדול, אין בה הרבה אמירות של שלום ואחווה ורעות, כן? אז יש שם אמירות אלימות וקריאות למלחמה בכופרים, וכמובן שאפשר לקחת את זה למקום של להילחם בכופרים. לכן אני אומרת שצריך, אני חושבת שאולי הם צריכים טיפה להתבגר קצת, כלומר, הנצרות אני חושבת די עברה הרבה תהליכים, אנחנו עברנו הרבה תהליכים, צריכים לעבור קצת תהליך של עידון, של מיתון מסוים. חבר שלי שעולה הרבה לרשתות התקשורת הערביות, הוא מדבר ערבית מעולה, והוא אומר לי, עידית, אני לא מבין מה את אומרת. הוא אומר לי, פשוט הם צריכים
או להיות אתאיסטים, או להתנצר, ואז הם יהיו פחות רדיקליים. אז אמרתי לו, טוב, העצה הזאת היא קצת מוגזמת, אבל הוא אומר, ככה אני אומר לחברים המוסלמים שלי, פשוט תתנצרו, או תתייהדו, או פשוט תהיו אתאיסטים. כן, קצת חזק מדי, אבל... אולי, כן, זה ייראה להרבה מקומות מולטי-קלצ'רל, כמשהו שהוא לא טוב. אבל אני מביאה דברים בשם אומרם, אני לא אמרתי את זה. אני מכחישה כל כך. אז רגע, את אומרת את זה כבעצם... כטענה לזה שאין הבדל בין הפלסטינאים לבין חמאס? אז זהו. אז עכשיו סרטון שאני הולכת להוציא בשבוע הבא, אינשאללה, זה בעצם על העניין של אם קוראים לזה בלתי מעורבים בעזה. אז לקחתי כל מיני דברים מהרשת, וגם כתבתי בעצמי את התסריט, ובעצם דיברתי על הבלתי מעורבים בעזה ממקום שבעצם הרי נכנסו אנשים שאינם חמאסניקים, so called, לאנוס, לרצוח, לגנוב, לשדוד רכוש, כן? אז הם בלתי מעורבים. עכשיו, עזוב, אלה שנכנסו. בוא נגיד אלה ששתקו, אלה שסמכו, אלה שחילקו בקלאות, אלה שהתעללו בחטופים שהגיעו. כלומר, יש לנו פה, הייתה פה שמחה אקסטטית הרי ביום הזה. כן. זה היה משהו מטורף. כלומר, האנשים הללו שסמכו, והיום הם בוכים, מבחינתי, הם שותפים לפשע. הם שותפים לפשע. אז שוב, נכון, יכול להיות שיש בעזה אנשים פה ושם שהם אולי איתנו, אבל אם באמת היו אנשים שהם תומכים בישראל, אז היינו אולי מקבלים יותר מידע על החטופים. היינו יכולים יותר לחדור. ואתה שם לב שזה לא קרה. אפילו שהיה אחד שהצליח לברוח, הם תפסו והחזירו אותו. כלומר, יש פה שיתוף פעולה של האוכלוסייה, עם חמאס, בין אם זה מפחד או ממורא, ובין אם זה מתחושה אמיתית של הזדהות אידיאולוגית איתם. לא פשוט. מה זה אומר על חומרת, איך עלינו להתייחס אליהם? את יודעת, בעצם את אומרת שחמאס לא חטף את תושבי עזה והם בני ערובה שלו, זה טיפשות. עזה חושבת כמו חמאס בעצמה. בוודאי. הם גדלו, הם חונכו, הם... על ברכי האינדוקטרינציה של חמאס, והם חושבים חמאס, למדו. אלא, שוב אמרתי, ברור שיש יחידי סגולה שאינם חושבים כמו חמאס, אבל בגדול, הם גידלו פה דור של אנשים שחושבים כמותם, ומזדהים איתם. אז נכון שעכשיו אנחנו שומעים פה ושם קולות, וגם דיברתי על זה באיזשהו שידור בטלוויזיה, שבאמת שומעים פה ושם קולות של כאלה שמקליטים סרטונים ואומרים, חמאס, נמאסתם, יום אחרי זה מוצאים אותם שבורי רגליים, ידיים, או לגמרי מתים, כן? אז לא כל כך נחמד לעשות כאלה סרטונים, כל עוד חמאס בשטח. ואני טוענת שהסרטונים האלה לא מפיחים ברוח של תקווה, דניאל, אתה יודע? כי אני אומרת לעצמי, אוקיי, אז אנחנו נאחזים בזה, כאילו, הנה, תראו, הוא אמר נגד חמאס, הוא דיבר נגד חמאס. זה לא מעודד את רוחי. אני רוצה לראות שקמה תנועה נגד חמאס, שיש פה אנשים שמעזים לצעוד ולהגיד סיסמאות נגד חמאס. אני מציעה שיהיו אנשים שיגידו חמאס, שחררו את החטופים הישראלים כדי שהמלחמה תיגמר, ולא רק להגיד, סיימו את המלחמה. זה לא. תביאו לנו את החטופים, נסיים את המלחמה. אז אני אפילו אגיד ואת זה אני לא שומעת. אני טיפה הייתי מקל ראש אולי בפלסטינים עצמם בהקשר הזה, זאת אומרת, אולי ישועה לא תגיע משם, אבל אני לא מבין למה אין קול כזה באומות הערביות מסביבם. נכון. היו גינויים פה ושם, כלומר, האמירויות למשל גינו את מה שקרה ב7 באוקטובר. אבל לא היו קולות מספיק חזקים של מנהיגים ערבים שקמו ואמרו, חבר'ה, אתם עשיתם פה מעשה נבלה ב7 באוקטובר, אתם חטפתם תינוקות, אתם חטפתם נשים, אתם חטפתם זקנים מעל גיל 80, מי ישמע כזה דבר? תחזירו את החטופים, לפני שאנחנו בכלל מדברים איתכם, תחזירו את החטופים לישראל, אחרי זה נדבר. ולא שמעתי את הקול הזה עד היום. זה מאוד מטריד אותי, ולכן אני ממשיכה לעשות את הסרטונים, כדי שהם ישמעו והם ידעו איפה הם נמצאים. כן. הם מבחינתי משתפי פעולה עם חמאס. כל מי שלא קורא את הקריאה הזאת, אתה יודע מה, לפעמים אני גם קצת מגזימה בסרטונים, היא קצת דרמטית, כי אני חייבת לעשות משהו שימשוך תשומת לב, ומשהו שיגרום לשיח. אם אני אשב סתם ואגיד, חמאס זה די, כן, אז זה לא יעשה, אני צריכה להיות קצת יותר פרובוקטיבית, להגיד דברים שאני לא אגיד אותם, נגיד פה בפודקאסט, כן? או בכלל. לא אגיד את זה בטלוויזיה הישראלית, כי זה לא, גם זה לא תמיד דברים שאני חושבת, אתה יודע. גם בטלוויזיה, כשהייתי עולה לשידור, מול רשתות ערביות, הייתי אומרת דברים
שאני לא תמיד הייתי אומרת אותם, זה לא הדעות שלי, אבל אין לי ברירה, אני חייבת גם להיות תמיד בעד הממשלה, ולהיות מאוד ממלכתית, דברים שאני לא תמיד, אני חייבת תמיד להיות מאוד ממלכתית, לא יכולה להגיד באמת את מה שאני חושבת. אני עכשיו מבחינתי מייצגת את ישראל, אז אני צריכה להתנהג יפה. אז גם כשאני עושה את הסרטונים, אני לפעמים קצת יותר, מנסה להיות טיפה יותר בוטה ממה שאני באמת חושבת, אבל אם זה עושה את העבודה, אז שני דברים, אני הייתי שמח שנבין יותר איך בעצם הציבור לדעתך חושב במדינות האלה. אלה הערביות שהן לא נמצאות בעזה, ויש כל כך הרבה הבדל ביניהם. פעם שעברה ממש פרסנו את ההבדלים בין קטר ואמירויות וסעודיה והכל. אז זה דבר אחד. ודבר שני, הוא שחביב רטי גור, אני לא יודע אם את מכירה אותו, הוא היה פה התארח, והוא כן פעיל הסברה כזה באנגלית בעיקר בחו"ל, והוא אמר לי שלדעתו, הגדרת הניצחון על ידי סינואר תהיה בעיניו 250,000 הרוגים בעזה. יכול להיות, אז זה שני דברים נפרדים. ממש נפרדים, כן. אז בואו נתחיל בציבור הערבי עכשיו. מה זה הציבור הערבי? זה, קודם כל, זה אינה מקשה אחת, כמו שאמרנו תמיד. הציבור הערבי מורכב ביותר, אם כי עדיין הוא באותו אקו צ'יימבר. אז אני אספר לך סיפור, שיש איזה עיתונאי מצרי, קופטי, שאני בקשר איתו, עם עוד כמה עיתונאים, אבל איתו, קשר טוב מאוד, הוא ידיד ישראל, אוהב את ישראל, יש לו הרבה מה להגיד, הוא איש חכם ומבריק, יש לו גם תוכנית, ודיברתי איתו בטלפון, והוא אמר לי, תראי, אין לו בעיה, הוא אומר בתוכניות שלו, שחמאס, הוא יורד על חמאס, הוא מדבר כמה שישראל היא חזקה, וכמה שישראל צריכה להכות בטרור, והוא אומר לי, מצלצלים אליי, מלא אנשים ממדינות המפרץ, גם ממצרים הוא אומר, ואומרים לי, תשמע, אתה אמיץ, אתה אומר דברים שהיינו רוצים להגיד, ואנחנו לא אומרים אותם. כלומר, יש פה את האנשים האלה שמבינים שהאסלאם הרדיקלי פוגע גם בהם, אבל לא תמיד הם יעזו לומר את זה בכל רם. אז אני לא יכולה לומר לך, לשים את האצבע עכשיו ולהגיד, אני יודעת שיש מקומות, למשל, אפילו באמירויות, שבהתחלה התחיל בהתלהבות מרובה מהשלום, הנורמליזציה עם האמירויות. בוא נגיד, היום זה קצת נשחק, כי בסופו של דבר הם רואים תוכניות, הם רואים ישראל לא הורגת בעזה, והפלסטינים טובים מאוד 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 בלעשות וידאוים, כולל מפוברקים, של ילדים שכאילו מתים ומגרדים ברגל, לא משנה, כל מיני דברים שכאילו ילדים מלאי דם, אז זה עושה את האפקט. עכשיו, תמיד הוא יחוש הזדהות עם אחיו הערבי, כן? אז אנחנו מהבחינה הזאת, בהחלט ההישג שלנו עם האמירויות, האהבה הזאת שהייתה בהתחלה קצת נשחקה. נכון שעדיין יש לנו איתם יחסים כלכליים, ועדיין קונים מאיתנו טכנולוגיה, וזה בסדר. אבל בהחלט יש פה שחיקה במעמד של ישראל בקרב הציבור הערבי. אני לא רוצה לדבר על מצרים, שבכלל שם אנחנו שנואים מאז ומתמיד, אבל עכשיו עוד יותר. אמרת לי בפרק הקודם שהספר נמכר שם ביותר מיין קאמפ. נכון, לא, אבל אתה צריך לראות את השיח. כלומר, הם מאוד אנטי-ישראלים, בכל רמ"ח איבריהם. מאוד קשה לי עם זה שהם מתווכים בעסקה. כן. מתווכים, אז זה קשה. שוב, אני חושבת שאנחנו באמת לא מבינים, אנחנו מנסים להיות כל כך בסדר, אבל אנחנו לא שומרים על הכבוד שלנו, במדינות מלכלכות, עלינו, אני לא אוהבת את זו המילה הזאת, אבל כן, בעצם אנחנו מרשים לעצמנו למלך ירדן לומר עלינו דברים, למלכת ירדן לומר עלינו דברים, לנשיא מצרים לומר, והכל בסדר, העיקר שלא ייפגע השלום, העיקר. שוב, אני בעד, ושוב, לא הייתי רוצה שיפגע השלום, אבל אני חושבת זה שישראל לא אומרת שום דבר, לא קוראת, לא יודעת, לשגריר, לנזוף, לא יודעת, משהו, להבהיר שלא מקובל עלינו שידברו עלינו בצורה כזאת. כל עוד שותקים ואומרים, טוב, נעביר את זה, לא נורא, נכיל, אז זה טעות, כי במזרח התיכון, שוב, אנחנו במזרח התיכון, אתה לא יכול למחול על כבודך. כן. ואתה לא יכול לתת למישהו לדבר. תחשוב שאנחנו היינו, מספיק שלא זוכרת אם זה מירי רגב אמרה, שהיא הייתה בדוביי והיא לא אהבה כל כך את דוביי, עשו מזה עניין באמירויות, היא אמרה שהיא לא אוהבת את דוביי, מה? עניינים, והתקרית דיפלומטית, היא לא אמרה שום דבר על האמירויות, היא בסך הכל אמרה, לא משנה שזה פגע בנו מה שהיא אמרה, כן? אבל היא אמרה שהיא לא אהבה את דוביי, היא לא אוהבת את האמירויות. בסדר, זכותה לא אוהבת את האמירויות, אבל זה גרם למשבר.
אתה מבין? ופה אנחנו מדבר על אנשים שמדברים על ישראל, שישראל רוצחת וישראל טובחת וישראל עושה, ומשקרים, ואנחנו שותקים. אז תראה איך זה נראה, כן? כלומר, מדינה ששומרת על כבודה, כמו האמירויות, ישראל הנחנחית, איך אומרים? הרופסת במידה מסוימת, וזה קשה לי, כאילו, כבן אדם, כי כשאני עולה לשידור, אני תמיד מנסה להראות את העוצמה של ישראל, גם אם היא לא, אבל כאילו, בתוך תוכי, גם אם אני אחוש חולשה, אני תמיד לא אראה את זה כלפי חוץ. וכאן, שישראל מראה חולשה, זה פוגע גם בי, בתור אזרחית של המדינה. אני מרגישה פחות ביטחון. אז בואי באמת נשים רגע את מה שאמרתי על סינואר והפלסטינים, נשים את זה רגע בצד, אולי נחזור לזה בהמשך. אין לי מה לדבר על זה. בטח, לא, פשוט פה אני אשמח להתעכב עוד זה, כי את אמרת משהו על פשוט, את נוגעת באיך אנחנו צריכים להגיב לזה שיש שם תעמולה שגורמת להסתכלות מסוימת. תסבירי לי יותר לעומק, אם אפשר, איך התעמולה הזאת נראית, מה הם עושים בשביל לעצב את התודעה בציבור הערבי. כשאתה שומע את החדשות שלהם, הם מלא דיסאינפורמציה. אתה שומע את הפרשנות שלהם, שהיא כולה מלאה דברי שטנה על ישראל. אתה שומע שקרים ממש, כלומר, דברים שישראל לא עשתה, ואומרים שהיא עשתה. אז היא פגעה, נגיד, באוהלים של הפליטים. לא פגענו באוהלים של הפליטים, וגם אם אולי ירו משם טיל, אז אני לא יודעת מה היה, אבל הם משקרים באופן עקבי, אני חושבת שבמקרה הזה צריכים להעמיד אותם על טעותם, כן? כשה-BBC מפרסמים דברים לא נכונים, אז יש ארגון קאמרה, שבהחלט תופס, עושה סרטונים, ואומר להם איפה הם עשו פה הטיות, והם צריכים ללמוד מזה ולהשתפר. פה אנחנו כאילו שותקים, כי אף אחד לא יודע ערבית, ולא יודעים מה הם אומרים, אז הם אומרים, וזה בסדר, שיגידו, לא משנה, שיגידו, לא נורא, זה לא נכון. כבר דיברנו על שיגידו הזה. אין שיגידו. שהם אומרים, המילים שלהם נופלות על אוזניים של, בין אם זה פלח ובין אם זה משכיל, לא משנה איפה, במדינות ערב, במצרים. שומעים את זה, תחשוב, 100 ומשהו מיליון בני אדם, שומעים את החדשות בערבית במצרים. לא משנה אם זה בכל קהיר או בתחנות אחרות. הם שומעים את זה. הם אומרים, וואי, ישראל עשתה ככה, ברור שזה משפיע, ברור שזה גורם לשנאה. כל הדברים הללו, לא מקובלים, וזה גם מנוגד להסכם השלום. זה לא אמור להיות ככה. זה שאנחנו מוותרים, מכילים, נותנים להם כל מיני דברים. טעות. לדעתי, שוב, דעתי האישית כעידית בר, אותי זה מכניס למצב של תחושת אני לא סומכת על המנגנונים הביטחוניים או הממשלה שלי, ואני לא סומכת שיגנו עליי. אם אנחנו מוותרים על כבודנו, אז מחר בבוקר גם נוותר על חיינו. לגמרי. כי כבוד וחיים, אתה יודע, במזרח התיכון הם ביחד. כן, טוב, בואי נלך הייתי קצת יותר מדי חזקה, אבל כן. חשוב, מה מאוד. שלא מבינים את המזרח התיכון, אז עושים טעויות. מקדשים את המוות, ולא אכפת להם. כלומר, להפך, כמה שירגו יותר, זה משמש אותם ככלי תעמולה. הם מנפנפים בזה, הנה, ישראל הרגה, ישראל רצחה. לא משנה, גם אם היא הרגה משפחה של חמאסניקים, כן? יגידו, משפחה תמימה נרצחה. וכן, לא אכפת להם. העזתים במידה מסוימת, הם הקורבנות שלהם. אתה רואה שהם לא דואגים להם, אין להם מקלטים, אין להם שום דבר שיכול להגן על האנשים. האנשים חשופים, החמאסניקים מתחבאים במנהרות, ומבחינתם האנשים לגורלם, שאונר"א ידאג להם, שהאום ידאג להם, כן? וזה משמש אותם, כן? ככל שאנחנו הורגים יותר אנשים, זה משמש אותם ככלי בתעמולה נגדנו. אז מה? לכן גם מפבריקים סרטונים של אנשים שכאילו מתים, אבל אנחנו רואים שהם זזים. כן, גם משקרים במספרים. משקרים במספרים, אבל העולם מאמין, כי הם בתוך זה. הם בתוך העולם הזה של התקשורת המגויסת, של ההסברה המגויסת. יש להם עזוב את הכמות של האנשים שמתגייסים לעזור ולעשות סרטונים, לעומתנו, כן? מילא זה, אבל אני אומרת שהם עושים עבודה לאורך כל הזמן, והם מתעסקים בתפוח אדמה הלוהט הזה, שאמרתי לך שאנחנו לא מתעסקים, כל הזמן, להגיד שאנחנו לא שייכים לאזור הזה, שאין לנו בכלל היסטוריה כאן, הם מוחקים אותה, בין אם זה גם בוויקיפדיה, דרך אגב, אבל זה צריך לדבר שזה כלי, זה לא כלי תעמולה, זה הרי אנשים נחשפים לוויקיפדיה, הרי כשאני מקישה בגוגל, התוצאה הראשונה שלי זה וויקיפדיה, וכשיש בוויקיפדיה בערבית, דברים, שקרים מטורפים, דיסאינפורמציה, מחיקת הזהות היהודית, אני מודאגת, כן, אני מודאגת, מאוד.
זה מדאיג אותי. לאן את חושבת שזה עלול ללכת? תראה, הרי הבינה המלאכותית שקיימת היום, אוספת מידע מהרשת, נכון? עכשיו, תחשוב שיש למשל, אתן לך דוגמה, ודיברתי על זה באחד השידורים בכאן 11, בוויקיפדיה יש ערך שלם של בית חולים מעמדני, שב-17 באוקטובר 2023, טענו שישראל הפציצה, ואחרי זה כמובן שישראל בררה והבינה שזה היה טיל שיגור כושל של הג'יהאד האסלאמי, אבל יש ערך שנקרא מג'זרת אל-מוסתשפא אל-מעמדני, כלומר הטבח של בית חולים מעמדני, ושם כתוב שחיל האוויר הישראלי הפציץ והרג ועשה טבח, וזה מופיע כערך בוויקיפדיה, זה לא איזה תעמולה של חמאס, כאילו לקחו את התעמולה של חמאס ושמו אותה כתור ערך בוויקיפדיה. עכשיו, ויקיפדיה אמורה להיות מהימנה, אמורה לא להיות, לא דעות אלא עובדות, נכון? איפה כל זה נעלם כשזה מדובר בערבית? אף אחד לא יודע ערבית, אז זה בסדר, שכתבו מה שהם רוצים. אתה מבין? הם כותבים שהציונות, המטרה שלה להשתלט על העולם, וזה כתוב. אתה מבין? אז זה כתוב, אז אתה יודע, משתמשים בזה לעבודות באוניברסיטה, משתמשים בזה לידע כללי, זה לא יאמן, כאילו. הם פשוט, זה מין טבעת חלק כזאת, שהם עוטפים אותנו לא רק מבחינת החזיתות שאנחנו עכשיו נלחמים בהן, זה חזית הרבה יותר קשה. כי אתה צריך להיאבק גם בסרטונים שלהם, גם בפוסטים שלהם, גם בחדשות, בתקשורת שלהם, גם באל-ג'זירה, גם בוויקיפדיה. ואנחנו לא יודעים ערבית. אני כן, אבל הרבה לא יודעים ערבית. כן, ועכשיו מתחילים לשאול אותי, את יכולה, אין לי את הפניות הזאת לעזור. הלוואי שיכולתי היום עכשיו לשבת ולכתוב ערכים בוויקיפדיה. כן? ברור שלא. כן, אני מקווה שיהיו באמת אנשים שהתנדבו לזה. הנה, עכשיו אני פונה פה, מנצלת את הבמה. יש מישהי שמרכזת את הנושא, ואפשר לפנות אליי ואני אפנה אתכם אליה. מישהי שמרכזת את הנושא בוויקיפדיה בערבית, מי שיכול להתנדב, לעזור, מי שיודע ערבית, מוזמן לפנות ולעזור לנו. נשים פה אפילו קישור בפירוט. בכיף. אבל אמרתי לך ששאלתי בעצם, ביקשתי שאלות מהקהל, והדבר שעלה באמת באופן הכי בולט, היה מה אנחנו לא מבינים בנוגע לציבור הערבי ואיך שהוא חושב עלינו. מה את רואה מתוך שנה במלחמה, שאנחנו עדיין לא מצליחים להבין? אנחנו הציבור הישראלי. שאנחנו מאוד מנסים לעשות את התמונה יותר ורודה ממה שהיא. כלומר, אני רואה אנשים מסביבי, אני חברה בכמה קבוצות שיש בהם אקדמיים, ואנשים שבאמת מנסים לעשות טוב. אבל הם מנסים לפעמים, אולי הייתי אומרת, לקרוך את הדעות שלהם בדברים שהם רוצים שיקרו, זה wishful thinking כזה. הנה, אנחנו, לא יודעת מה, ניתן לרשות הפלסטינית המחודשת להיות בעזה, והם יעשו כל מיני מחשבות, או ניתן לאמירויות לחנך אותם, או ניתן, כלומר, כל מיני הזיות כאלה. שוב, אני יודעת שהאמירויות עכשיו כן מעורבות בדברים, אבל אני אומרת שעדיין אי אפשר להשליך את יהבנו על אנשים אחרים, שהם יעשו את העבודה, העיקר שאנחנו לא נהיה מעורבים, אנחנו לא נהיה בשטח, אנחנו לא, יש פה בעיה, כלומר, אנחנו לא מבינים מה המהות של קודם כל להיות בשטח שם, אנחנו רואים מה קורה ביהודה ושומרון כשאנחנו כן בשטח, אנחנו עוד איכשהו יכולים קצת להתמודד עם הטרור, עוד אין להם טילים בליסטיים, כן? גם זה יכול להיות אם אנחנו לא נהיה שם. אז אני אומרת שאנחנו לא מבינים מה יכול לקרות אם אנחנו עוד פעם נעשה מהלכים חד צדדיים, כמו שעשינו והתפרשו כחולשה. התנתקות לדוגמה. התנתקות או העזיבה מלבנון, הרי הם חוגגים כל שנה את היום שעזבנו, אני אומרת ברחנו, כן, מלבנון, הם רואים בזה בריחה וכמובן הניצחון, אתה יודע איך היוקרה של חיזבאללה עלתה מאז שישראל עזבה את לבנון? זהו, הניצחון שלו, הוא הצליח להבריח את צבא ההגנה לישראל. לבנון, ארגון טרור, אתה מבין? אני עכשיו לא מסתכלת מה אנחנו, יכול להיות שזה היה נכון ותמכתי בזה, לא משנה. אני עכשיו מסתכלת רק מהעין שלהם. אנחנו לא מסתכלים איך הם מסתכלים על הדברים. הם רואים אותנו כחלשים, בגלל הדברים הללו. אז זאת אומרת שבעצם אנחנו משליכים את הצורת חשיבה שלנו, עליהם, וככה אנחנו גם אומרים להם מה לחשוב. גם אומרים להם מה לחשוב. זה סוג של התנשאות כזאת, כלומר אנחנו בטוחים, הם אמרו ככה, לא, זה בסדר, הם רק אמרו, זה הכל בסדר, אנחנו נלמד אותם, אנחנו
לא. לא, אף אחד אחר לא יכול, אנחנו לא יכולים לבוא לחנך אותם. הם לא הסכימו שאנחנו נחנך אותם, הם לא מבינים את זה, או שמישהו אחר, שנביא, לא יודעת, מישהו אחר שיחנך אותם, או שהמצרים יעשו לנו את העבודה. לא, זה לא יקרה. אנחנו צריכים להיכנס, נכון, זה ביצע, אנחנו צריכים לחשוב. לא, שוב, לא אני, אמרתי, אני לא אסטרטגית ולא יודעת, אבל אני מקווה שיש מספיק מוחות של אנשים חכמים שישבו ויחשבו איך אפשר, לא יודעת מה, לעשות רדיקליזציה בעזה, כמו שהחבר שלי אומר שיהיו אתאיסטים. כן. אפשר לחשוב על כל מיני רעיונות, על כל מיני, אני קוראת לזה, תמריצים לאנשים שוב, לחשוב בצורה יצירתית, לא כל הזמן מלחשוב, אוקיי, ניתן למצרים להיכנס והם כבר יעשו את העבודה בשבילנו. ניתן להם לעשות. כן. לא, בואו נחשוב איך אנחנו מטפלים בעניין הזה מראייה, ממבט, שוב, ממבט מזרח תיכוני, ממבט שאנחנו לא נתפס כחלשים, גם אם אנחנו ממש מתים לעוף עכשיו מעזה, גם אני רוצה, כי הילדים שלי עוד מעט כבר מתחילים סבב שלישי של מילואים, כן, אחד בגבעתי, אחד בזה, כן, לא פשוט. אז גם לי לא פשוט, גם אני הייתי לא רוצה שנהיה בעזה, ממש לא. אבל חבר'ה, כאילו, תרגיעו. קודם כל תבינו את המצב, תבינו גם איך אנחנו גורמים לכך שהם יבינו שלא היה שווה להם את ה7 באוקטובר. כי אם אנחנו חוזרים עכשיו ל6 באוקטובר מבחינת המצב, אז אנחנו מחזירים את הכל כמו שהיה, וכל בוא נגיד, כל המלחמה הזאת לא הייתה שווה דבר. כן. צריכים לחשוב בצורה חכמה, אם לשים באמת אנשים יצירתיים, אנשים שיודעים ערבית ושמכירים את התרבות, ושיודעים איך לנהל את העניינים, כולל את עסקת החטופים, אם בכלל יש עסקה כזאת. כן. המונח דה-רדיקליזציה, בזמנו, בפרק הקודם, דיברנו על מה שקרה באיחוד האמירויות, לצורך העניין, ובסעודיה, נכון. שזה הגיע בעצם דרך תכתיב, של אין במסגדים את המילים האלה והאלה, אבל זה לא יכול לבוא מאיתנו, זה חייב לבוא מהם. בדיוק. יש דרך לעודד את זה, או שזה אפילו לא... אני אומרת שצריך אנשים חכמים להתכנס לסיור מוחות. עידית בר לבד לא יכולה לתת עצות. יכולה פה ושם לתת עצות, כן, אבל אני אומרת שצריך באמת לחשוב בצורה חכמה, איך עושים את זה שזה יבוא מהם. ברגע שהם יבינו שהם עשו טעות פטאלית, בכך שהם תקפו אותנו ב7 באוקטובר, נגיד, ניקח להם רצועת ביטחון, לא יודעת, משהו, אדמה, כמו שאמרתי, אדמה, איזשהו דברים אחרים שחשובים בתרבות הערבית, אני יכולה למנות לך, אז הם יבינו, זה יסרב להם בתודעה, עשינו טעות, הפסדנו, ודרך אגב, בג'יהאד, כשעושים ג'יהאד, דרך אגב, יש את המסלחה, ויש את המפסדה, יש את האינטרס או התועלת, ויש את ההפסד. אם הפסדנו, אז לא נעשה ג'יהאד. אז בוא נגרום להם לחשוב שהם הפסידו. בוא לא נהיה נחנכים. כן, והקלף היחיד שיש לנו הוא קרקע, כי חיי אדם זה לא חשוב. לא. נכון. תלוי איזה. למשל, מאוד חשוב להם האסירים שלהם, שהם קוראים להם שבויים בכלל. כי בערבית המילה אסרה זה לא אסיר, זה שבוי. אז מבחינתם הם שבויי מלחמה. צריך גם להבין את המינוחים, כי אם לא להבין את המינוחים, אז זה קצת אחרת. אז האסרה, כלומר, שבויי המלחמה שלהם מאוד חשובים להם. כי הם הדלק לג'יהאד, הם בוא נגיד, המנהיגים הבכירים, המפקדים, שהמיומנים, אלה אותם הם רוצים. אותם הם רוצים חזרה. העם בעזה, מעניין אותם. סתם. כמו חרקים. אבל את האלה הם כן רוצים. כן. ולכן אחת הסיבות שסינואר אמר, זה בעצם הנאמנות שלו לחברים שהוא השאיר בכלא, כי הוא השתחרר בעסקת שליט, הנאמנות שלו הוא הבטיח שהוא ישחרר אותם. זה מה שהוא רוצה. אוקיי, עוד שאלה שעלתה מהשאלות מקווה שעניתי בטח, יש פה, אני יכול להיכנס פה רק בזה, עוד שעה, אבל אנחנו נתקדם בשביל להגיע לכמה שיותר. אז בעצם עוד דבר שעלה זה מה את חושבת על היחסים שלנו עם הבריתות החיוביות שלנו? זאת אומרת, האם אנחנו יכולים להסתדר פה ללא ארצות הברית, או זה, ומה אנחנו צריכים לעשות כתגובה לדרישות שלהם, אם הם נוגדות את האינטרסים שלנו? זה באמת לא פשוט. יש לנו פה עניין גם עם שנת בחירות בארצות הברית, שיש הרבה מעצורים שהם לא רוצים שהמלחמה תידרדר, אני יכולה להבין אותם. אני חושבת שישראל פה לבד במזרח התיכון, כנקודה קטנה מול כל מדינות ערב,
זה בעייתי, כלומר אנחנו חייבים בריתות כדי לשרוד כאן, חייבים בריתות, בין אם זה עם המערב ובין אם זה מדינות ערב. בכלל, אני אגיד עכשיו, אני אשטח את משנתי. כן, קדימה. אני טוענת, וגם אני אומרת את זה בהרצאות שלי תמיד, את המשפט הזה, ותמיד אחרי זה מוחאים לי כפיים, לא יודעת למה, אני אומרת שאני חושבת שהמפתח לסכסוך נמצא במדינות ערב, לא במערב. הם לא מקשיבים למערב, הם לא סופרים את המערב, הם בזים למערב ולערכים שלו. אבל אם מדינות ערב ייקחו את התפקיד הזה של, אני קוראת לחנך את הפלסטינים לדרך רדיקליזציה ולשגשוג וקדמה במקום הרס וחורבן, אולי שם, שוב, אני אומרת אולי זה גם wishful thinking, אבל אתה יודע מה, אם המפתח הזה נמצא אי שם, הוא נמצא רק במדינות ערב, ולכן אני ממקד את הסרטונים שלי, את ההסברה so called, ההשפעה שלי, במדינות ערב, בערבית, יותר חשוב. נכון שאנחנו צריכים את בעלי בריתנו, בהחלט במדינות המערב, אבל אם אנחנו רוצים להגיע ללב של הפלסטינים, לעשות שם שינוי דרסטי, זה רק דרך האחים שלהם. רק דרך האחים שלהם, וזה חשוב. חשוב להבהיר את זה, ולכן אני מתמקדת שם, ותמיד מדברת על העניין הזה. אבל אנחנו יכולים עקרונית להיות פה, את אומרת שלא, אנחנו צריכים אנחנו לא יכולים לאמרות את פיהם ולעשות פעולות שאנחנו... נגד ארצות הברית? נגד לצורך ארצות הברית. תראה, אמנם נכון שהתראיינתי לפודקאסט על אמריקה, כן, שאלו אותי על יחסי הערבים בארצות הברית, אבל אני לא מספיק בקיאה ביחסים שלנו עם ארצות הברית, אבל בהחלט אני חושבת שאנחנו לא יכולים לוותר על ידידתנו הגדולה, אין לנו ברירה, אנחנו עם השנים הפכנו ליותר תלותיים בה, וזה לא טוב, אבל שוב, אני לא מראשי המדינה, אז אני רק אוכלת את פירות הבאושים שסידרו לנו. לא ידעתי את זה, שאין לנו, בעצם שאנחנו תלויים בארצות הברית מבחינת תעשיית נשק, זה חמור מאוד. לדעתי מי שעשה את זה צריך לבוא איתו חשבון. אבל... את אומרת שזה טעות, זאת אומרת, התלות עצמה היא לא... אסור להיות תלויים. שוב, ברור שאנחנו מדינה קטנה שאנחנו צריכים עזרה אבל להיות לגמרי תלויים במדינה אחרת מבחינת נשק, בשעה שאנחנו פה מוקפים באנשים שאינם חובבי ציון, זה ממש בנפשנו, מסוכן. אני אישית נורא מסכים. יש המון קולות של אנשים שאומרים שאפשר לזרוק את זה, ואני חושב שזה לא נכון. שוב, זה דעה אישית שלי, אני... לא, לגמרי, ברור. בנוגע ל... אמרתי, לא בתור הערביסטית, אני חושבת דברים, כן, מנקודת המבט הערבית, כמובן. ברור. הם בטוחים שארצות הברית היא החברה הכי טובה שלנו, ושהכל בגלל ארצות הברית, וכמובן, השטן הגדול, השטן הקטן, זה... כן, זה משהו שחשוב להבין. האויב הגדול ביותר הוא בעצם ארצות הברית. כן, תראה, האויב הגדול של האסלאם הרדיקלי, שוב, אני אומרת הרדיקלי, ואני יודעת שיש אנשים שתצבנים ואומרים מהאסלאם, זה באמת המערב. זה המערב, כל ערכי המערב מנוגדים בעצם לאסלאם, הם לא... זה אנחנו והם, זה תמיד, כן? אני קוראת לזה מין נאופינה, כן? מאיתנו, מישהו מאיתנו ומישהו אחר. וזה אומר להתלבש אחרת מהם, זה אומר לחשוב אחרת מהם, זה אומר לדחות את הערכים שלהם, לא להתקרב אליהם. כן. בנוגע לחיזבאללה ולבנון, מה קורה שם מבחינת דעת הקהל והציבור, הדעה שלו לחיזבאללה והשנאה שלו לישראל? שם דווקא, אני אפתיע אותך, המצב יותר טוב. מכיוון שיש שם קבוצות שמתנגדות לחיזבאללה, ולכך שהוא גורר את לבנון לפי התהום, כמו שאומרים, ככה הם קוראים לזה. והקבוצות הללו הם גם נוצרים, הם גם דרוזים, גם שיעים, האמת, מתוך השיעים שלא תמיד תומכים בחיזבאללה, גם מוסלמים סונים אחרים. כלומר, יש שם קבוצות שחיזבאללה יודע את זה, אמרנו נכון שהוא משתיק אותם והכל, אבל גם עצם זה שהצלחנו לחדור, דרך אגב, כל כך טוב מודיעינית לחיזבאללה ולמפקדים שלהם, זה בזכות הדברים הללו. כלומר, אין לנו את הפריבילגיה הזאת עם חמאס, כי חמאס הוא ארגון מאוד ממודר, קטן, חזק, לא נותן לאף אחד להיכנס פנימה. כמו במשחק כדורגל, אתה יודע, במשחק כדורגל, כשאתה תוקף את הקבוצה, ואתה מוציא אותה משיווי משקל, אז אם אתה חוזר אחורה, ונותן להם להתארגן, אז אחרי זה לא תצליח, אוקיי? אבל אתה פורץ, מבקיע גולים, מוציא אותם משיווי משקל, הם מאבדים שליטה, אתה יכול להבקיע להם עוד הרבה גולים, אוקיי?
אז לנצל את המומנטום הזה, אנחנו לפעמים קצת כאילו נלחמים וטיפה, אני חושבת, טיפה ככה קצת מרפים, אולי גם בגלל הלחץ הבינלאומי, כלומר, יש לנו את העניין הזה שככה, אנחנו נותנים מכת אש, ואז ככה מחכים לראות מה יהיה, ואז נותנים מכת אש. שוב, אני אומרת, במקרה הזה, צריך לנצל את זה שהצלחנו להוציא אותם משיווי משקל, עם כל העניין של המכשירי קשר, הצלחנו לערער את הביטחון שלו באנשיו, הרי מישהו מבפנים שם עשה מלאכת ריגול, מישהו נתן מידע, היה שם עניין, אפילו האיראנים כבר לא סומכים עליו, כלומר, יש פה משהו שמתערער הביטחון, אז צריך להכות. וזה, שוב, וזה אני אומרת, אני לא אשת צבא או משהו, אני רק אומרת שצריך לעשות משהו כזה של, אם כבר, כן, אז כבר. כן, אני בעיקר חושש מעצם קיום המערכה הרב-זירתית, שהיא מחלישה בפני עצמה. טוב, זה לא פשוט להילחם בכמה חזיתות, ואני יודעת שיש פה, וגם היו אצלך בפודקאסט כמה אנשים שהתראינו, שאמרו שזה מסוכן מאוד, ושאסור לעשות את זה, שמעתי. אני יודעת שוב, אם אנשי צבא, ועידית לא אשת צבא, במזרח התיכון, אם אתה שותק, שוב אמרתי, אתה נתפס כחלש. ישראל בעצם הייתה במידה מסוימת חייבת לעשות משהו בעניין הזה. אני לא יודעת אם יש לנו מספיק כוח להילחם בכמה חזיתות בעת ובעונה אחת, אבל אני מקווה שאני יכולה לסמוך על המנהיגים שלנו, אני כבר לא יודעת אם אני יכולה, שהם באמת יודעים מה הם עושים. וזו שאלה שעלתה באמת מהאנשים שזה, זה חמודים המאזינים שלך, קודם כל. ממש, כן, אני עושה את זה הרבה לאחרונה, וזה ממש מתגמל. שדבר נוסף זה שבאמת, האם אפשר לקרוא קוראן, להיות מאמין הדוק של האסלאם, ולא לצאת עם מסקנות שהן אלימות, ומסקנות רעות לטובת האנושות? שאלה מורכבת וקשה. תראה, אמרתי שוב, שבקוראן יש הרבה ציטוטים עוזרים לפונדמנטליסטים, מחזקים להם את המסרים המיליטנטיים שלהם, של שונאי היהודים. אבל אם אנחנו באמת מסתכלים על הקוראן במבט היסטורי, אם אפשר לקרוא לזה ככה, הרי הקוראן לא מסודר בצורה כרונולוגית, הוא מסודר, יש לו 114 פרקים, אבל הם מסודרים דווקא להפך, מהארוך לקצר. ודווקא הפרקים הקצרים הם יותר קדומים מהפרקים הארוכים יותר. אבל אנחנו רואים את השינוי שחל ביחס של מוחמד ליהודים. הרי בהתחלה הוא ניסה לרכוש את לבבם, על ידי, גם אם זה שינוי כיוון התפילה לכיוון ירושלים, בין אם זה הצום ביום העשירי של יום כיפור, ושאר דברים. ובסופו של דבר, כאשר היהודים הקניתו אותו, סרבו לקבל את בשורתו, הוא שברו את הכלים ולא משחקים. מאותו רגע הוא מפנה את אורפו אליהם, הוא גם משנה את כיוון התפילה, הוא גם הופך את הצום לצום של חודש שלם, הוא משנה הרבה דברים, ומתחילים פסוקים, שלעומת הפסוקים הראשונים, שאני גם אותם מראה דרך אגב באיזה הרצאה, וכולם מתלהבים שהנה אומרים בני ישראל נועדה להם הארץ הקדושה, זה נכון, אבל אחר כך באים פסוקים פחות נכבדים על בני ישראל, על היהודים, כן, על היהודים, כן, שצריך להילחם בהם, והיהודים הם בוגדנים, והיהודים הם וכו' וכו'. אז שוב, אם לוקחים את הפסוקים הללו שהיהודים הם בוגדים, והיהודים הם האויבים הכי גדולים, אז אפשר בהחלט לקחת את זה למקום שהנה אללה אמר לנו, וזה שליחות אלוהית, זה מה הרי מה סינואר בעצם ואנשיו חושבים? זו שליחות אלוהית להשמיד את ישראל, כן? זה לא סתם שבא להם. זה ממש שליחות מן אללה. והם לוקחים פסוקים מהקוראן שעוזרים להם. היהודים קופים וחזירים, זה נמצא בקוראן, אז הנה, אז הם שמים בקורזים שלהם, אל בני הקופים והחזירים, כלומר אלינו. ועוד הרבה דברים. אז שוב, אני אומרת שאתה תמיד יכול לקחת מהקוראן את הדברים so called, ושמעתי מלומד קווייטי אחד שאמר, הארץ הזאת נועדה ליהודים, היא שלהם, זה כתוב בקוראן. לעומת זאת, אתה רואה את החמאסניקים, אומרים, מה פתאום? היהודים הם, אללה אמר שצריך להרוג אותם, הם בוגדים ושנואים. השאלה מה עושים עם זה? אני לצערי רואה הרבה סדרות אנימציה לילדים בערבית, שבה הם מסופרים כל הסיפורים של מוחמד, הרזוואט, כן, איך קוראים לזה, הפלישות שלו, הקרבות שהוא עשה כשהוא היה בתחילת דרכו, ולמשל, כל הסיפור שלו עם השבטים היהודים, שאולי פעם צריך לדבר על זה, אני נעשה על זה פרק, היו 3 שבטים יהודים ששניים מהם הוא גירש, ואחד הוא טבח. איך מוחמד התייחס לשבטים היהודים? כן, אז יש על זה ממש פרקים,
שמראים את היהודים זוממים, לוקחים אבן, רוצים לזרוק על מוחמד, ואז הוא מצליח. כלומר, ועכשיו תחשוב, ילדים בעולם הערבי גדלים על סרטי אנימציה, מראים את היהודי תמיד זומם, תמיד משקר, תמיד מתחבל תחבולות, רוצה להרוג את מוחמד, כלומר, אז עזוב, מילא סרטים לילדים, בוא נלך על סרטים למבוגרים. רמדאן, כל שנה, יש לך, מה זה, אני קוראת לזה פסטיבל סרטים, הרי מה עושים אחרי שחוזרים מהמסגד? יושבים לראות סרט, סדרה, 30 פרקים ל-30 ימי הרמדאן. סדרות במצרים, שעוד פעם אנחנו חוזרים למצרים. שטופות שנאה ליהודים, מראים את היהודים בתור, שוב, אמרתי, בוגדנים, רמאים, וזוממים. אז כשאתה רואה את זה, זה נשתל בתודעה, בסופו של דבר, זה בעייתי. והכל מבוסס על דברים היסטוריים כאילו מהקוראן. אז אני אומרת, תלוי איך אתה לוקח את זה. לוקח את זה למקום שאתה לוקח את הפסוקים שאומרים שהארץ הזאת נועדה לבני ישראל, או שאתה לוקח את הפסוקים שיאללה, תלחמו בכופרים וביהודים. כי היהודים, לכאורה הם כופרים, מאשימים את היהודים בהרבה דברים, אם תרצה ניכנס לזה. כן, פשוט זה מה שם נגענו שיש הבדל בין איחוד האמירויות לקטר לזה. אבל הקוראן עצמו, אם כביכול יש מדינה אסלאמית או משהו, כאילו כולם קוראים נטו קוראן וכולם מוסלמים. האם יש אפשרות להיות מוסלמי, אדוק באמת, ולא לראות כופרים ביהודים? אז תראה, אני לא יכולה להגיד מה חושב מוסלמי כשהוא קורא. אני חושבת שלמשל, אולי אם האחמדים למשל, מנסים לקחת את הקוראן יותר למקום של אולי אהבה, אני גם לא לגמרי מאמינה לכל מילה שהם אומרים, כן. אבל עדיין לפחות הם מנסים להראות לקחת את הסובלנות, את אהבת הזולת, יותר מאשר אחרים. לגבי מוסלמים אדוקים, אני באמת חוששת קצת שאם אתה לומד את הקוראן בצורה, תלוי באיזה צורה אתה לומד אותה, אתה יכול לקחת את זה למקום מאוד של שנאה. זה תלוי איך אתה לומד אותו, ולכן גם אני מוטרדת מאיך לומדים, אני לא יודעת שוב איך לומדים את הקוראן אצלנו בארץ. גם יש אמירות, פייגלין לצורך העניין שהיה פה, הוא ממש אומר, צריך להוציא את האסלאם מחוץ לחוק, לדעתי. ככה הוא אמר? כן, זה דבר אחד, אבל לצורך העניין משהו שאני יותר התחברתי אליו, אבל שגם מאז ששמעתי אותו, אני לא יכול להפסיק לחשוב עליו, שדאגלס מרי, אני לא יודע אם את מכירה אותו, אז הוא אומר, למה אני צריך להיות ברחוב ביפו, לצורך העניין, ולשמוע מואזין אומר את אותן קריאות שחמאס קרא בזמן שהוא רצח את אחים שלי. וואי, וואי, וואי. זה אותן קריאות. תראה, אפרופו, הקטע של המואזין זה בכלל בעיה בפני עצמה. כלומר, אני יודעת שבלוד, ברמדאן, הרי הם מאוד מוקדם בבוקר, זה ב4:30 בערך כבר המואזין, ועכשיו הם גם מגבירים את הרמקול כדי קצת להפריע, כן? זה לא נעים להתעורר ב4:30 בבוקר עם אללהו אכבר, כלומר, זה לא נעים. וניסו, לפחות ראש העיר, אני יודעת שלוד נכנס למסגד ואמר להם, חבר'ה, כאילו, תורידו את הדציבלים, אבל יש פה עניין של, לא אגיד זלזול בחוק, ושוב, אני לא מכלילה חלילה את כל המוסלמים, אבל יש הרבה עניין שלא, ושוב, קשור לאותו התחושת השייכות למדינה, שחבל לי שלא עושים את זה. מין תחושה כזאת שאני אקס-טריטוריה, אני מחוץ לחוק, כלומר, אני עושה, אנחנו רואים את זה בהרבה מקומות, למשל אפילו לשים חגורת בטיחות, זה נחשב כאילו, מה אני כאילו פרייר, או לנסוע בצורה פראית ברחובות הנגב. כלומר, יש פה עניין של אין דין ואין דיין. עכשיו אספר לך, נחזור לאמירויות, אתה יודע מה? יש לי חברה שעכשיו בעלה עובד באמירויות, אז היא ככה מביאה לי שם סיפורים פיקנטיים וזה. אז עכשיו, באמירויות החוק הוא כל כך נוקשה. אתה הולך ברחוב, ואתה יורק, כן? כמו שלצערי עושים, גם פה בתל אביב, כן? הולכים ויורקים. אתה משלם קנס של 1,500 דירהם, שזה 1,500 שקל, כן? עוד הרבה דברים, כלומר, החוק הוא... אספר לך עוד סיפור. המכונית שלך, כמה פעם בשבוע אתה שוטף אותה, לא יודעת, בדוביי, למשל, אם האוטו שלך מלוכלך או מאובק, אתה מקבל קנס. כי זה הנראות מאוד חשובה להם גם. אז זה אספרת בהרצאות שלי על האמירויות. אז אני אומרת, הדברים הללו, זה צריך להבין שיש להם חוקים נוקשים. אצלנו החוק הוא קצת, שוב, אני אומרת את המילה רופס, כן, קצת, אין
בטח אין שיניים שבחברה לחוק, הערבית. מפחדים לפגוע. מה, אם נגיד להם להוריד את הקול של המואזין, אז אנחנו פוגעים בחופש הדת. כלומר, אנחנו כאילו קצת מפחדים, כי אנחנו לא מבינים את התרבות. את נוגעת אבל בעניין לשים, לזרוק על החוק. אבל, שזה משהו אחד, אבל יש פשוט בקריאה עצמה, אללהו אכבר, זה קריאת מלחמה של חמאס. לא. אז זה חוסר הבנה, לא. אללהו אכבר זה ממש לא קריאת מלחמה. זה שמשתמשים בה כשרוצחים, כן, זה משהו אחר. אבל אללהו אכבר ממקום דתי, זה מקום שאומר, אללה הוא הכי גדול. כלומר, זה הכרה בכל יכולתו של אללה. בכלל לא קשור למוות ולרצח, אוקיי? זה צריך להבין את זה, זה דבר ראשון. אז זה שאומרים אללהו אכבר, מבחינה מסוימת זה לא, אותי זה לא מפחיד, כן? כי זה כמו להגיד, לא יודעת מה, אני לא רוצה להשוות לקריאות ביהדות, אבל כן, אבל זה להראות כמה אללה הוא הכי חזק, הוא השולט, הוא הכל. עכשיו, נכון שלוקחים את זה, שוב, אמרתי שאפשר לקחת כל דבר, לוקחים את אללה אכבר, גם כשנגיד שרוצחים, בין איזושהי קריאת התלהבות או קריאת קרב כזאת, כן? אבל זה לא, הקריאה שהמואזין קורא, הוא קורא לתפילה, הוא לא קורא לרצח, אוקיי? אז צריך להבין את זה. אנשים בפוסט-טראומה. לא, אני מבינה. בואי נגיד למישהו שהיה בנובה. אנשים שומעים רק ערבית הם כבר נבנים, אתה יודע, שזה גם כן בעיה שלנו. נכון, כן. בעיה מאוד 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 קשה. כן, אני פשוט חושב שזה גם מתחבר לעוד משהו שנגענו בו בפרק הקודם, וזה מתקשר לשאלה שאמרתי במה אנחנו לא מבינים בנוגע לציבור הערבי. את אמרת שאנחנו לא מבינים כמה הדת חשובה להם. נכון. הדת היא חלק יותר אינטגרלי בחיים שלהם מאשר אנחנו, ובטח שמתרבות המערב. זה לא רק הדת, דניאל, זה גם ההיסטוריה. ההיסטוריה, הם חיים את ההיסטוריה. רק שבוע שעבר, נדמה לי, אמר כמאל ח'טיב מהתנועה האסלאמית הצפונית, מהפלג הצפוני של התנועה האסלאמית, בנאום שלו בחוטבה ביום שישי, הוא דיבר על כך שבעצם נתניהו הוא כמו אברהם, שהוא בעצם דיבר על איזשהו שליט אתיופי, בשנת 570, לפי המסורת המוסלמית, הוא ניסה לבוא עם צבא של פילים על הקעבה, היה שם סיפור מאוד היסטורי, מאוד, אם תרצה, אני אספר לך אותו בעריכות, שהם חיים את הסיפור הזה, אז בעצם הוא הכופר שמנסה לבוא להרוס את אקסה, כמו שההוא ניסה להרוס את הקעבה. אז יש פה המון מיתוסים היסטוריים והשוואות, ואתוסים היסטוריים שלוקחים מהמסורת המוסלמית, והם מלבישים אותה על עכשיו, כן, עם כל מבול אל-אקצה. נכון, בדיוק, מבול אל-אקצה, טורפן אל-אקצה, דיברנו על זה. וגם בעצם זה שהם בחרו את המילה אל-אקצה, כדי לחבר את כל המוסלמים בעולם, כי הרי ציפור נפשם זה אל-אקצה. אז הם מאוד חכמים בשמות של המלחמות שהם בוחרים, הם לא בוחרים חיצי הצפון או חרבות ברזל, אוקיי? בסדר? הם חושבים היסטורית, הם חושבים איך אני אחבר. גם המילה טופן הרי נלקחה מהקוראן, אז מסורת אל-ענקבוט. אז הכל מחושב אצלם, הכל... הם שמים אותנו בכיס הקטן. לגמרי, הם חיים את התודעה ההיסטורית שלהם, המוטיבים ההיסטוריים חוזרים בקרוזים שלהם, בדיבורים שלהם, בנאומים שלהם, בדרשות שלהם. הכל, וזה מחבר, המוסלמי, אפילו שגר בעיראק, זה מחבר אותו, ההיסטוריה שלי, המהות שלי, השורשים שלי, תבין. זה בעייתי. אצלנו זה יותר בעייתי. אמרת לא מתעסקים עם התפוח האדמה, לא את זה. כי בתוך תוכנו יש בעיה. כי אם אתה יותר מדי אומר משהו, לא יודעת מה, קשר דתי לארץ, אז זה הדתה. ואם אתה אומר ככה, אז זה החלנה. לא, סתם. מה את חושבת? אני אשמח שניכנס באמת לתפוח האדמה, לא את זה. אני אישית נמצא במשבר זהותי. משבר זהות, באמת? בגלל שאני לא מוצא את עצמי מחובר זיקה התיאולוגית, הדתית לקרקע פה, וזה מחליש אותי, אני רואה את זה חד משמעית אל מול האויבים שלנו שרואים את זה באופן מוחלט. לגמרי, הם לא מעריכים אדם שלא מחובר לשורשים כן. תדע לך שהקשר בינם זה מצחיק, כאילו תמיד אומרים, המתנחלים ומדברים עליהם כזה, גם הם אומרים, מוסטאוטנין, כן, הם שונאים אותם. אבל דווקא זה מצחיק שדווקא המתנחלים האלה, כן, so called, יש להם את הקשרים הכי טובים עם הערבים. זה לא יאמן, כלומר, גם הם רובם מנסים ללמוד את השפה, כי הם חיים בסביבה הזאת, ורוצים ללמוד ולדעת ולהכיר, והם מאוד מעריכים את החיבור שלהם לקרקע. הם גם פוחדים מהם. כי יהודי שמחובר לקרקע הוא מפחיד. מאיר אטינגר, הנכד של הרב כהנא, התארח פה אצלי, וזה היה פרק מרתק ממש, מאוד, אני לא מפסיק לחשוב עליו מעט, והוא שאל אותי, ממש שאל להתחלה, שאלה
אני לא מבין מה יש לחילוני לחפש פה. וואו. הוא עצמו מתנחל. הוא דתי? הוא דתי, הוא כמובן מתנחל, הוא נוער גבעות, הוא כזה ממש מקים מאחזים, מפרקים לו אותם, הוא הולך לאחד אחר, הוא מאוד פעיל, הוא אקטיבי נורא. והוא אומר, אני לא מבין מה חילוני שלא רואה את החיבור הזה לקרקע פה. אלוהים כביכול לא נתן לך את האדמה. מה אתה עושה פה אם אתה רואה את המלחמות מכל כיוון? טוב, זה כבר באמת כבר דיון תיאולוגי שלא קשור לידיד. תראה, אני גדלתי במשפחה, שקודם כל המשפחה שלי הגיעה הם היו אנוסים בעיר משהד, באיראן, אז הם הגיעו לפה כדי לחזור ליהדות שלהם. כלומר, אחרי שהם נאלצו להתפלל במסגד, לעשות את עצמם מוסלמים וכל השאר. אז אני מחוברת מהמקום שהנה חזרנו למולדת שלנו, סוף סוף אנחנו יכולים לחזור להיות יהודים, אחרי שחיינו בסתר שנים, בעצם 3 דורות, עכשיו המשפחה שלי חיה מ-1838 עד 1910 שהם הגיעו לפה, זה 3-4 דורות שהם חיו כמוסלמים, תחשוב. והם שמרו על היהדות שלהם, היה להם חשוב לשמור על זה. לא ויתרו. גם אם זה לא לפתוח את החנות בשבת, והיו שמים את סבתא שלי לשמור על החנות בשבת, ואמרה שאבא שלה הלך לסידורים, כדי שהוא לא יצטרך למכור בשבת. כלומר, בעצם סוג של מסרו נפשם על היהדות, על הדת שלהם, ולא ויתרו עליה, ואנחנו כאילו לא יכולים לוותר על זה, כי פשוט האויבים שלנו כל כך חדורים בדת שלהם, ואם אנחנו מוותרים על הדת שלנו, במידה מסוימת אנחנו חלשים בעיניהם. הם בזים לאנשים שאינם מחוברים לדת. גם אם זה לא, גם אם אתה לא מחובר בתוכך, להראות להם שאתה כן מחובר. אני מבין. כלומר, וזה מאוד חשוב בעמידה שלנו כאן במקום הזה. כי אם אנחנו בעצם סתם איזה קולוניאליסטים שבאו, לבנבנים שבאו מאירופה, ולעשות פה, כן, סתם להעביר רבי של הארץ הזאת, אז תלכו חזרה, כן? אם באמת זה הארץ שלכם, שבה, כן, היה דוד המלך, דרך אגב, הם הכירו פעם בזה שדוד המלך היה פה, והיה פה בית מקדש, אבל עכשיו כבר לא, היום הם מוחקים את זה, אז כל העניין הזה, שיש לנו פה מורשת תרבותית, דתית, היסטורית, יש לנו, אין מה לעשות. גם אם אני דתייה או לא דתייה, זה לא משנה עכשיו. זה, החיבור שלי הוא, כן, הוא לעם שלי, למורשת שלי, גם אם אני עושה את החגים בצורה כזאת וכזאת, אני מחוברת למורשת שלי במידה מסוימת, ואני פה, אין מה לעשות. כן. אני לא רואה את עצמי, האמת שאני לא רואה את עצמי במקום אחר, למרות שפעם חלמתי לגור קצת באמירויות, רק כדי לחוות קצת חוק, מדינת חוק. לא, סתם, אני צוחקת, אבל לא ייתנו לי לגור שם. אז, וגם אם כן, זה רק לתקופה, לכמה חודשים. אבל באמת, בסופו של דבר אני מחוברת לפה, אין מה לעשות. הילדים שלי אני רואה מאוד מאוד, אפילו יותר ממני, מחוברים לפה חזק חזק. כן. שתגידי איפה. לא, זה גם אני תהיתי, כאילו, אבל הם מאוד מחוברים לפה. לארץ הזאת, וכן, כאילו... הדעה של מישהו מארצות המערב החזקות, או כמו ארצות הברית לצורך העניין, היה מסתכל על החיבור הזה כמשהו מחליש, החיבור לקרקע. כי ברגע שאתה נאחז ברעיונות, ולא, אולי אפילו יש משהו ביהדות ספציפית, שהוא 2000 שנה האחרונות בגלות, מעידות על זה, שאנחנו יודעים שכשאנשים מתחילים לריב על דברים מגוחכים, כמו גזע או אדמה, אנחנו יודעים עם המזוודות פשוט לעבור למקום אחר. אוי. היהודי הנודד. היהודי הנודד, כן. אני חושב שזה כן אבל משהו חזק. תראה, אני רואה עכשיו... אולי הוא השאיר אותנו פשוט חיים. תראה, אני רואה חברים, ואני שוב גם מכירה אנשים בכל מיני מקומות בעולם, שחווים אנטישמיות. עכשיו אני לא אומרת שפה זה המקום הכי בטוח ליהודים, כן? ב50 שנה האחרונות פה מתו הכי הרבה יהודים. אבל עדיין, אתה מרגיש, כשאתה נמצא שם ואתה חווה איזשהו מאורע אנטישמי, אתה חש כאילו שאתה לא מוגן בכלל, כלומר, אתה זר, זה לא התרבות שלך, זה לא, וגם פוגעים בך, אז אתה כאילו, אני חושבת, תחושה מאוד קשה של חוסר אונים. כלומר, פה עוד לפחות איכשהו, כאילו אתה מקווה מישהו יבוא לעזור לך. שם אתה לא בטוח בכך. כלומר, אני חושבת שהם מרגישים תחושה מאוד קשה היום, היהודים במקומות, אפילו בארצות הברית, עכשיו מה שהיה עם כל המחאות בקמפוסים, תחושה שממש הקרקע נשמטת מתחת לרגליהם. כי זה ארצות הברית, החופש, הערכים, ופתאום הכל נהרס להם. אבל בפועל... החיזבאללה הרבה יותר מפחיד ממחאות בקמפוס. אם אנחנו נפחד, תראה, בוא עכשיו אני אתן לך טיפ. תראה, כל העניין של ההפחדה הזאת, זה
הדבר שהם מנסים לעשות, והם מצליחים. איתך, לי פחות, כי אני פחות יש לי זמן לחשוב על זה, אמרתי לך. אבל, והם הולכים, והם גם מצטטים, דרך אגב, אם כבר אנחנו כבר בעסקי הקוראן, אז בואו נצטט קצת מאיזו סורה, שנקראת סורת אל-חשר, כן, פרשת ההגליה. אז שם למשל מסופר על סיפור היסטורי שוב, הכל זה, שהם מדברים עליו, שכשמוחמד פלש בחייבר, שהיו שם יישוב יהודי, והיהודים היו במבצרים, היו חזקים, עליהם נשק, אבל הוא בכל זאת הצליח להביס אותם. למה? כי הוא הכניס בהם רועב. רועב זה פחד. הוא הצליח להכניס בהם פחד. ברגע שהם נבהלו ופחדו, הם התחילו לאבד את הביטחון שלהם. מה זאת אומרת? את מתכוונת פחד פסיכולוגי? פחד קיומי. פחד קיומי. זה מה שיש לך עכשיו. הוא לא רציונלי? לא. למה לא? כי הוא לא רציונלי. יש להם טילים... אם אנחנו, אגיד לך ככה, אם אנחנו כעם ישראל מאוחדים, אני לא חושבת שמישהו יכול לגעת בנו. באמת את חושבת? אני בטוחה בזה. אנחנו לא... כלומר, לא רק מבחינת הצבא, גם מבחינת החוסן הנפשי שלנו. לא, כי אין לנו מקום אחר. זה כמו... אין לך ברירה, כאילו, זה המקום שלך, ואתה נלחם עליו, אבל... פשוט להגיד את זה למפונים בצפון, זה קצת... זה קשה, זה מאוד קשה, אני חושבת שבכלל לא היה צריך לפנות אותם, אם כבר מדברים על זה. וואלה. לא הבנתי את ההיגיון הזה, אבל... שוב, אני אומרת, הרבה דברים קורים אין לי, לעידית בר אין השפעה עליהן, אני רואה אותם ואני מתפלאה, אבל אני אומרת, טוב, כנראה שמישהו יותר חכם ממני החליט. אבל אם אנחנו באמת מאוחדים עם מסר אחיד לאויבים שלנו, ויודעים למה אנחנו פה, אני לא חושבת שמישהו יכול לעמוד בפנינו. כשאנחנו בתוך תוכנו סדקים, וזה לא בטוח, ולא מתעסקים עם התפוח אדמה הלוהט הזה, שהם כל הזמן מתעסקים איתו. כן. כל הזמן. מתעסקים איתו בקריקטורות, בכל דבר שהם אומרים, הם תמיד אומרים את זה, וגם, לצערי הרב, גם ב-BBC, שכאילו אמור להיות ניטרלי, גם שם הם אומרים את זה. אז אם אנחנו נהיה מאוחדים, נהיה הרבה יותר חזקים מול האויבים שלנו. שוב, אתה מדבר על... אני מבינה את הפחד הקיומי הזה, כי אנחנו נלחמים פה בחזיתות, והחות'ים יורים, והעיראקים על חשד השעבי, והאלה יורים, וזה באמת תחושה שכאילו, וואלה, אני פה, יש טבעת אש מסביב, ומה אני עושה פה? כאילו, אני יכול ללכת. השאלה היא פשוט למה? ואני כן חושב שמה שאת אומרת הוא חד משמעי נכון, אם נהיה מאוחדים, ברור שנהיה יותר חזקים, הדוגמה העיקרית היא 7/10 עצמו, היינו שם קרועים מאוד, אבל... כן, בפועל. שוב, יכול להיות שזה היה קורה גם ככה, אבל הם בהחלט ניצלו איזו תחושה ברור, אבל המפונים בצפון, פשוט נראה לי דוגמה ממש טובה לזה, כי נראה לי שמה שקורה שם זה שלא, אנחנו החלטנו, נסראללה החליט. זה לא לוחמה פסיכולוגית, הוא בפועל פינה לנו את כל הצפון. פינה לנו את הצפון. שוב, אם לא היו מפנים את התושבים מהצפון, אז יכול להיות שהיינו נלחמים לכתחילה בצורה קצת יותר אחרת. תראה, גם כשאתה מפריד, המון טעויות שעושים בהסתכלות, והם צוחקים עלינו על זה, אתה מבין? אנחנו נלחמים בחזבאללה. עכשיו, חזבאללה הוא בלבנון, במדינה, נכון? מדינה ריבונית. עכשיו, כן. אתה נלחם בחזבאללה, אמרה עינת וילף, דרך אגב, שהייתה גם אצלך, אני מתה עליה, אמרה משהו מאוד יפה, היא עשתה השוואה מקסימה. אמרה, תחשבו שמלחמת העולם השנייה, היו נלחמים נגד הקמיקזה, לא נלחמים נגד יפן. כי רק הקמיקזה. עכשיו, אתה מבין את ההסתכלות? עכשיו, הם צוחקים עלינו, החזבאללה. כי הוא שולט על לבנון ביד רמה. הוא אומר, על הישראלים הטיפשים האלה. הרי מה היה, מזכירה לך, כשהיה את שומר החומות ולפני כן, אז אנחנו נלחמנו בג'יהאד האסלאמי, רק הג'יהאד האסלאמי נלחם. אז נגענו רק בג'יהאד האסלאמי, לא נלחמים בחמאס עליהם. אתה מבין איך הם צוחקים עלינו? כלומר, בעניין הזה, הם אומרים, ישראלים מפגרים, כאילו, מה? הם נלחמים בזה ולא בזה. הם עושים הפרדה, את זה אנחנו הורגים, את זה אנחנו לא הורגים. כאילו, מה מה נסגר איתכם? כלומר, גם אלה רוצים להשמיד וגם אלה רוצים להשמיד. כל אחד, הם רק מתווכחים ביניהם, מה הדרך הנכונה? איך נשמיד אותם מפה או מפה? מתי? עכשיו או אחר כך? לגמרי. לחיית רבקום, כלומר, קצת תפקחו את העיניים, שימו את המשקפיים, תבינו מי האויב שלך, כאילו, יש לך פה אויב, מפלצות על הגבול, אתה לא יכול להרשות לעצמך שיהיו לך מפלצות על הגבול, נקודה. לא יקרה, זה לא משנה אם זה חזבאללה או לבנון, זה לא מעניין אותי עכשיו. מצידי, ממשלת לבנון אשמה בכך שהיא לא יישמה את החלטה 1701, להרחיק את חזבאללה מעבר לליטני. הרי מה אמר נסראללה? יותר קל להזיז את הליטני לגבול, מאשר שאנחנו נלך מעבר לליטני.
הוא יורק לך בפרצוף. אפרופו הנסיגה אז מי אחראי? ממשלת לבנון אחראית. זה שאין עכשיו נשיא והכל בכאוס שם בלגן, וזה לא מעניין אותי. אני כאזרחית רוצה ביטחון, לא מעניין אותי. אם אני מבחינתי, חיזבאללה צריכים לעבור מעבר לליטני, ואתה יודע מה? בעד לליטני, מעבר לליטני, אוקיי? לא מעניין אותי. מה התכנונים? שוב, אני אומרת תמיד, צריך חשיבה אסטרטגית, לא לחבות שריפות. אני שונאת כיבוי שריפות. זה כיבוי שריפות, מספיק לי במקומות שאני נמצאת בהם ואני משתגעת שעושים את זה. צריך חשיבה אסטרטגית, צריך מטרות, צריך בנק מטרות. לא התכוונתי למטרות איפה לפגוע. מטרות בגדול. גם המטרות שהצבנו למלחמה בעזה, הן מטרות מאוד דלוחות, הן מטרות קטנות. גם, אני לא יודעת מה המטרות עכשיו של המלחמה, לא שמעתי שהצירו, אני לא שמעתי תקשורת ישראלית, אני מודה, אבל חבר'ה, כאילו, קודם כל, אני כל דבר שאני עושה, גם בעבודה שלי במשרד החינוך, אני תמיד, כשאני כותבת, לא יודע, תוכנית לימודים, קודם כל מטרות, מה המטרות? א', ב', ג', ד', 10 מטרות, 20 מטרות, אני כותבת אותן, ואני רוצה אחרי זה שתהיה הלימה בין המטרות, לבין מה שכתבתי אחר כך. אני מצפה מהממשלה שלי, ומהמנגנוני הביטחון שלנו, שאני משערת שיש שם אנשים מאוד רציניים, שישבו ויכינו, ומה המטרות של המלחמה? מה המטרה שלנו עכשיו במלחמה נגד חיזבאללה? מה המטרה? מה המטרה שלנו במלחמה נגד עזה? איפה? מישהו ישב וכתב לא 2 מטרות. לחסל את חמאס זה מטרה מאוד עמומה. מה המטרות? מטרות שיהיו מסודרות, הרבה מטרות, מטרות שאפשר לסמן וי, מטרות מדידות, שאפשר לסמן לידם וי, עשיתי. כשאין מטרות, אז אני לא יודעת, שוב, לחסל את חמאס, אתה יודע, אני בעצמי אמרתי את זה, הרי כל פעם שעליתי לתקשורת הערבית, אמרתי להם, אל-קדא' על החמאס, כן? אנחנו רוצים לחסל את חמאס, אבל בתוך תוכי, אגיד לך את האמת, וואלה, לא ידעתי מה זה, כאילו, מה זה לחסל את חמאס? לחסל את הרעיון של חמאס, זה לחסל את החמאסניקים, הרי אם אני אחסל את החמאסניקים, יש עוד הרבה ילדים שגדלו על חמאס, אז עוד 10 שנים הם יהיו הלוחמים, אז כאילו, מה אני רוצה לעשות? בוא נחשוב. אני אומרת שאנחנו עם חכם, בוא נחשוב, כמו שאמרת, אולי צריך לעשות איזשהו, לא פוליטיקה, לא להיכנס לפוליטיקה, אבל כן לעשות צוותי חשיבה, שיושבים וחושבים, באמת, מה עושים? מה עושים? כן. זה חשוב. ממש. לא יודעת, שוב, אני מקווה, דניאל, שיש פה אנשים שבאמת יודעים את העבודה. אני לא יודעת, אני ערבייה, אני יודעת רק מה שקשור לערבית. אני לא אסטרטגית בצבא, לא יודעת לתת להם עצות מה לעשות, אבל הם כן צריכים להבין איך אנחנו נראים בעיניהם. כלומר, איך אנחנו נראים בעיניהם כשאנחנו חותמים על הסכם, איך אנחנו נראים בעיניהם כשאנחנו בורחים או נסוגים. אנחנו צריכים לחשוב על זה, כי זה בסופו של דבר אחר כך ימנע שפיכות דמים נוספת. ימנע את המלחמה הבאה. אנחנו צריכים לשמור על הכבוד שלנו ולדעת איך אנחנו, לא להיראות חלילה כמו טרף קל. אם אנחנו נראים כמו טרף קל, אז דמנו יהיה מותר. לא עכשיו, אז עוד שנה, עוד שנתיים, עוד 10 שנים. חבל. חבל על שפיכות הדמים שלנו ושלהם. צריך לחשוב בצורה חכמה, לערב את מדינות העולם כמובן בעניין הזה, וליצוא פתרון איך אומרים, ירצה את שני הצדדים, אבל שלא יגרום לנו להיראות כחבורת פחדנים, גם אם אנחנו מתים לברוח, גם מעזה וגם מלבנון, כי אם אנחנו נראה כאלה שברחנו או נסוגנו, זה מסוכן לנו. שוב, תמיד להסתכל מהמבט, איך הם רואים את זה, איך הם מפרשים את זה. חשוב מאוד, בשביל להיות כאן במזרח התיכון, אנחנו חייבים להבין איך הם מסתכלים. ולשמור על זה, לשמור על עצמנו ועל הכבוד שלנו כמדינה במזרח התיכון. מכבדים אנשים חזקים, מאוד מכבדים. עכשיו כמה, ראיתי סרטונים מדהימים, שמראים את נתניהו כמו סופרמן וסורים, כן? כאילו סוף סוף תכניס להם, זה מצחיק כאילו, כן? ונתניהו אצלנו דמות שנויה במחלוקת, כן? אז אני אומרת, זה קטע, הם מעריצים את הכוח, הם מעריצים כוח, מעריצים מישהו שהוא חזק, מישהו שהוא מראה שהוא חזק במזרח התיכון. אנחנו צריכים להיראות חזקים, גם אם בתוך תוכנו, גם אם אתה דניאל בתוכך יש לך ספקות, אם אתה מראה שאתה חזק, כלפי חוץ במזרח התיכון, אתה מקבל את הכבוד שלך, לא ייגעו בך ולא יהיה לך מלחמות. אם אתה מראה חולשה, מבחינתם נסיגה זה חולשה, מה לעשות? אז כן, אז תאכל אותה. נגעת בבריחה שלנו מלבנון, שבעצם סוף המלחמה, השארנו שם אחרינו את צד"ל, צבא דרום לבנון, וזה היה מורכב בעיקר באמת מנוצרים ומתנגדי פתח וחיזבאללה, והם פשוט נטבחו בחודשים. לגמרי. למה עכשיו זה לא... היום הנוצרים לא אוהבים אותנו, דרך אגב, בלבנון, לא. כבר לא. אבל אלה שהילדים של הצד"לניקים,
הכנסנו אותם לארץ, אחרי שהם הידפקו על דלתותינו, כן. והכנסנו אותם לכאן, אלה, דווקא תדע לך, שכמה מהם אני מכיר, לא מכירים אותי אולי, אבל אני כן עוקבת אחריהם ברשתות החברתיות, אנשים שהם באמת מסבירים את ישראל הכי טוב שיש. כי הם, קודם כל מוקירי טובה לישראל, על כך שהיא הצילה אותם ואת משפחתם מחיזבאללה, מנקמתה של חיזבאללה. והם, עצם זה שהם נוצרים, מדברים ערבית, רהוטה, והם יכולים לייצג את ישראל, בשבילנו זה מתנה אדירה להסברה הישראלית, שוב, אני מצטערת שאני משתמשת במילה הסברה, אבל כך קוראים לזה, להשפעה הישראלית, כי הם חוד החנית שלנו. תחשוב שלא עידית הלבנה, למרות שהיא פרסית, מדברת, אלא מדבר מישהו שהוא נוצרי, ערבי, לבנוני, שמדבר בעד ישראל. זה אחרת, זה נראה אחרת. הרבה יותר אותנטי מאשר שאני אדבר. הערבים המוסלמים בלבנון, מה דעתם? אז שוב, מה שאני רואה ברשתות חברתיות, פה ושם יש כאלה שעושים דחקות על חיזבאללה, מאוד שמחו עם העניין שצריכנו לפוצץ להם את מכשירי הקשר, כן? אז שוב, אני לא יכולה להגיד לך מה כולם חושבים. אני ברשתות החברתיות מסתכלת על תגובות, סרטונים, רואה דברים, אין אפשרות לכמת את זה, אבל בהחלט יש הרבה לעג. גם הסורים, דרך אגב, הסורים לא ישכחו לעולם לחיזבאללה את מה שהם עשו להם, הרי הם עזרו לבשאר אל-אסד, לדכא את האוכלוסייה, הרגו 500,000 סורים. הסורים לעולם לא ישכחו את זה. אני גם מקווה, ואני, משהו שדיברנו עליו פעם קודמת, וזה עלה עוד פעם, זה עלה בשאלות מאנשים, ואני מעניין אותי ממש לשמוע אם משהו השתנה בעמדתך בנוגע לזה, אבל האם את, אפרופו מנהיגות, האם את רואה את עצמך עושה משהו יותר פעיל במנהיגות של המדינה שלנו? כי נראה לי שהבורות של המנהיגים הנוכחיים, היא אחת המפלות הכי גדולות שלנו. בטח. ואנשים כמוך, אנשים שפועלים בחזיתות ההסברה, למרות שאת לא אוהבת את המילה. יש עוד הרבה אנשים טובים. לגמרי. ויודעים ערבית. ושיודעים ערבית ויודעים את הראש של השכננו. האם את חושבת על זה? האם זה משהו שעובר במוחך? יש פתגם ערבי שאומר, איבד על נשר וגני לו, כלומר, תתרחק מהרע ותשאיר לו. כלומר, תמיד אף פעם אל תכניס את הראש בריא למיטה חולה. אז אני אומרת, כן, איבד על נשר, תתרחק מהרע. אני לא מוצאת את עצמי בפוליטיקה, ואני שמה לב גם שלפעמים בכל מיני ראיונות או פודקאסטים, מנסים למשוך אותי לכל מיני כיוונים, ולהגיד מה את אומרת. תראה, אני אומרת ככה, אין לי יתרון על פני דניאל דושי, או מישהו אחר, שיגיד את דעתו בעניינים פוליטיים. לממשלה, אין לי יתרון בכך. היתרון היחיד שיש לי על פניך, זה שאני מכירה את התרבות הערבית, חקרתי אותה הרבה שנים, את הדעת, קצת, שוב, אני לא חוקרת של קבוצות טרור, אבל כן, על חמאס כן, וחיזבאללה קצת, כן העמקתי קצת. אז שוב, אז אני לא חושבת שבפוליטיקה אני אהיה יותר טובה ממך, אבל אני חושבת שכן צריך לעשות קבוצות של חשיבה, אולי על אסטרטגיות, חשיבה על איך מתנהלים במזרח התיכון מול מדינות, גם אלה שיש לנו איתם הסכמים וגם אלה שאין לנו איתם הסכמים, יותר להקשיב למה שהם אומרים ולהתנהל בהתאם, אז כן צריך לדעת ערבית, ובדברים כאלה, שוב, הייתי מאוד שמחה אם היה אפשרות, אם היה איזשהו, נקרא לזה גוף, לאו דווקא ממשלתי, אולי אפילו אזרחי, לא משנה, גוף, כמו שאלה קנן עושה, בעצם בעבודה הנהדרת שהיא עושה, גוף, אותו הדבר, ממש להעתיק את זה אחד לאחד, אפילו דיברתי איתה על זה, לעולם הערבי. כלומר, ממש לעשות את אותו דבר, לקחת אנשים משפיענים, שיכולים לפרסם סרטונים, לעשות, לי אין בעיה לכתוב תסריטים, המוח שלי, איך אומרים, קודח מרעיונות, לכתוב תסריטים, אבל שוב, לקבל גם הכוונה, וגם מישהו שיתכלל את כל העסק הזה, ולעשות ממש מכונה משומנת שתעבוד כל הזמן, כן. גם עם כלים טכנולוגיים. ואתה יודע מה, דיבר איתי מישהו, זה מדהים, אני גוזלת לך זמן מהשאלות, אבל אני חייב לספר לך. אני גם בלינקדין, ובלינקדין יש אנשים מאוד רציניים, דרך אגב, אז הם רואים את העבודה שלי, וכותבים לי הרבה פעמים בפרטי אנשים, ואחד פנה אליי, בחור נהדר, שיש לו רעיונות וואו, ואמר לי, תראי עידית, מה שצריך לעשות, באמת כדי להצליח,
זה לבנות משהו כמו שבן שפירו עושה. Daily Wire. בדיוק. הוא אמר, תראי, הוא בעצם עושה מין תקשורת אלטרנטיבית כזאת, ויש לו הרי המשפיענים שהם מעלים בעצמם סרטונים, וכל אחד מהם יש עשרות אלפי מיליוני עוקבים, והם בעצמם גם מקבלים כסף מזה שהם משפיענים, כלומר, נוצר מצב של ווין ווין, כלומר, אני פה בעצם מידה מסוימת, לא רק שאני לא מקבלת כסף, אני מתנדבת, וגם כל הקריקטוריסטים שעובדים איתי מתנדבים, אלה שמצלמים אותי לסרטונים מתנדבים. כלומר, יש פה עניין שזה לא צריך להיות בנוי על התנדבות. זה לא צריך להיות בנוי על התנדבות. אם היה דבר כזה, אם היינו מצליחים ליצור מנגנון כזה, ואם יש פה מישהו במאזינים שיכול לעזור לנו, אם זה ספונסור מארצות הברית. יש לא מעט, ויש קולות שגם מנסים לצרף אותי לרעיונות כאלה. באמת? וואו. של דיילי ווייר ישראלי כזה. דיילי ווייר, אבל בערבית. דיילי ווייר ערבית, תקשיב, זה יהיה מטורף. ערוץ בתוך זה הכרח. כן, זה יכול להיות ממש נהדר. אז הוא אמר את הרעיון הזה, אבל שוב, הרעיון הזה, הוא בחור צעיר עם המון רעיונות, הייטקיסט, אבל כאילו, אוקיי, איך עידית בר, כאילו, אמורה לעשות את זה, שאין לה זמן לנשום. וואו, לגמרי, אני אשמח, אפשר לדבר על זה אחרי זה. אנחנו נדבר על זה אחר כך. אני ממש חושב שאת יכולה גם פיזית לעשות את זה, בעיקר אם את עכשיו מתנדבת, גם הסיבה שאני קופץ על השאלה הזאת, להתפרנס, תקשיב. הסיבה שאני קופץ על השאלה הזאת עם המנהיגות, שאני חושב שאת צריכה כן ללכת לכיוון הזה, זה בגלל שיש אנשים שמקשיבים להם. יש אנשים שקופצים על הרכבת הזאת סתם בשביל כיסא כבוד, או כסף, או שכר זה. אצלך אני חושב שיש בך משהו שגורם לאנשים להקשיב, ויש לך עדת קהל כלשהי, ואני חושב אלחמדולילה. אלחמדולילה. ואני חושב שמפה תגיע הישועה, ואז אם את תכוויני את מאמצייך לאיך את מתפרנסת מהסיפור הזה יותר בכבוד, אני חושב שזה מה שנקרא ווין ווין, בדיוק כמו שאת אמרת. אני תמיד פתוחה לשמוע על כל מיני עניינים אם אפשר באמת גם לעשות משהו שאתה חושב שהוא בנפשך, משהו שאתה מרגיש שאתה באמת dedicated לזה, זה חשוב לך, אתה רוצה לעשות את זה, אתה קם בבוקר עם ברק בעיניים, שאתה יודע שאתה מפרסם סרטון, ואתה עושה קריקטורות, וזה מדהים. כן. אבל אתה לא מתפרנס מזה, זה קצת בעייתי, כלומר, אתה שם את זה באיזשהו מקום, והאיש עסקים הזה, שלא יודעת אם מותר להגיד את שמו, אבל הוא שקצת עכשיו, שמאוד עוזר לי עכשיו, אז הוא למשל אמר לי, עידית, אני רוצה שכשיהיה לך הרצאה, ושיהיה לך לפרסם סרטון, את לא תתלבטי. את תדעי שאת תקבלי כסף על הסרטון הזה, ואת לא תגידי, עכשיו יש לי הרצאה, אז אני אעדיף את ההרצאה, אוקיי? אלא את תלכי לעשות את הסרטון, להצטלם לסרטון, כי גם מזה את תתפרנסי. אז אמרתי לו, וואלה, האמת זה כאילו צורת חשיבה נכונה. זו צורת חשיבה מעולה, ובאמת תודה לאריאל, כן. מה את חושבת אבל על המנהיגות שלנו היום, בימים אלו, בהקשר של... אני כן מחפש פה... פוליטיקה. פוליטיקה. את לא רוצה להיכנס לזה? לא, מה פתאום? שוב, אמרתי, אין לי יתרון בכך בלהגיד... זה לא עניין של יתרון, עניין של זווית ראייה מעניינת. כן, אבל שוב, אם אני מסתכלת מהמבט שלהם, מה הם חושבים, עזוב, לא רק הערבים מסביבנו, אני מדברת על הערבים פה. אני עכשיו שומעת אפילו לפעמים בדרך, כשאני רוצה להירגע מרדיו פלסטין, אני שומעת רדיו מקן, ואני לא תמיד נרגעת, כי גם רדיו מקן, שהוא כאן מתאגיד השידור, לא תמיד עולה בקנה אחד עם מה שאני עושה, דעתי דברים מאוד, לפעמים דברים בעייתיים מאוד, מי שיודע ערבית שומע, אבל גם שם הם מביאים אנשים, הם מעדיפים, בוא נגיד, לעלות לשידור, לפעמים אנשים שהם יגידו דברים נגד הממשלה, נגד מה שקורה פה. שוב, אני אומרת, אין לי בעיה עם ביקורת על הממשלה. זה בסדר גמור, ואני אגיד בסלון, בבית שלי, מה שאני חושבת על הממשלה. אבל בשידור, אני חושבת שגם ישראלים שעולים לשידור ומשמיצים, הם פשוט עושים טעות. כי גם כך יש לנו בעיה פה, זה לא פשוט, כלומר, הציבור הערבי בישראל, הוא גם בעצמו, נגיד, אחרי 7 באוקטובר היה תקופה נגיד, שקט מסוים, או אפילו חשש קצת לומר דברים נגד ישראל או בעד עזה, היום הדברים השתנו, כן? ואמר לי, זה חבר, דרך אגב, שלא אגיד איפה הוא גר, כדי שלא יחשוף את זהותו, אבל חבר הערבי אמר לי, עידית, תקשיבי, אתם לא יודעים שיש פה פצצה מתקתקת, כי הרבה מהחברה שלי התהפכו עליכם, כך הוא אמר. כלומר, הם עכשיו ממש נגדכם, כך הוא אמר לי. שזה די דאיג אותי, אמר לי זה לפני איזה חודש-חודשיים, אז קצת נהיה לי, בוא נגיד, עוד עננה של דאגה. לא פשוט. אז עכשיו אני אומרת, בסופו של דבר הרדיו בערבית נועד, מלכתחילה, כשהוא נוסד, כשהיה את כל ישראל בערבית, הוא נועד לחבר, לתת קודם כל, תמונת מצב אמיתית לעומת השקרים שיש בתקשורת הערבית, לתת
באמת חדשות מהימנות כמו שצריך, לחבר את הערבים כאן בישראל למדינה, לרצות שהם ישתלבו כאן, להביא אותם להיות חלק מאיתנו לדו-קיום הזה. עכשיו, ברגע שאתה מביא דברים נגיד, ראיתי סרטון לפני שבועיים שממש החריד אותי, עשו בדיגיטל של כאן 11 הערבי, שאחד מדבר עם השני ואומר לו, מה אתה עושה? אני הולך להתגייס. אז הוא אומר לו, מה? למה לך להתגייס? אז הוא אומר, מה? לשמור על המדינה שלי וזה, על המולדת. אז הוא אמר לו, כן, אבל אחרי זה באים והורסים לך את הבית, ודופקים אותך, ואתה אזרח סוג ב', למה לך להתגייס? אז הוא אומר לו, ואז פתאום הוא מתחיל לחשוב, אולי אני עשיתי טעות. אז גם אלה שמתגייסים, אז אתה רוצה גם את זה. כלומר, לא הבנתי מה רציתם לעשות בסרטון הזה. כלומר, איך זה מחבר את הערבי הישראלי, או הדרוזי, או הנוצרי, שרוצה להתגייס. למה אני צריכה לממן מהכספים שלי את את הסרטון הנורא הזה? זה סתם במקרה... את אומרת את זה כדוגמה. כן, זה דוגמה. זה שיח שמחליש. בואו ננסה לקחת את הרדיו הזה ולחבר. אני חושב שפה יש לי עמדה שמאפשרת לי להיות כלי עזר כמנגנון ביקורתי עבור המפעל הציוני, ובכך לשפר אותו. בכך גם בעצם זה שאנחנו מעלים דברים לשיח ולתודעה של הציבור, כן. אז בעצם הדרישה לאבא, ואני ממש רואה את זה, גם ברחוב, גם בתגובות של אנשים שאני מקבל, שזה ממש משפיע על איך שהם חושבים, ומה הם יצביעו בפעם הבאה, ולאן דברים ילכו. ואני חושב שזה חשוב בעמדתנו פה, לשמש ככלי בתוך המנגנון הביקורת הזאת. הפנימי. אני חושב שזה אומנם מחליש, כמו שאת אומרת, אבל יש בזה משהו שנורא מחזק בלונגרן. אתה חושב? אני לא חושבת שאם עידית בר תגיד מה היא חושבת על הממשלה, זה ישנה משהו. אני חושבת שאם עידית בר תגיד מה הערבים פה ושם חושבים על הממשלה, אולי זה כן ישנה משהו. כי אני הרבה פעמים, לפעמים גם מגבשת את הדעות שלי, אם אפשר לקרוא לזה ככה, או לפחות מה שאני אומרת כלפי חוץ, ממה שהם חושבים. כלומר, אם אני רואה שכל פעם שאני עולה לשידור, שואלים אותי על נתניהו ועל בן גביר ועל, איך קוראים לו? סמוטריץ'. כן, הם גם יודעים לבטא עכשיו גם את השמות, כן, בן גביר וזה. אז אתה אומר לעצמך, כאילו, אתה אפילו במידה מסוימת, בשידור אתה צריך, אמרתי, לגונן על העניין הזה, גם אם בתוך תוכך אתה לא בדיוק הכי, כן, איתם. אז אני אומרת אתה צריך בכל זאת בסופו של דבר, שוב, לגבש איזו חזית של ישראל מאוחד. אנחנו לא יכולים, אין לנו את הפריבילגיה הזאת, דניאל, אין לנו את הפריבילגיה הזאת עכשיו להילחם בתוכנו. אין מה לעשות, אני אומרת, יש פה דמוקרטיה, בסופו של דבר נבחר כאן ממשלה, בין אם אנחנו רוצים בה או בין אם אנחנו לא רוצים בה, זה מה שקיים עכשיו, אנחנו צריכים לנסות לעשות את מה שרק אפשר, כדי שנצליח לנצח, ואם צריך לעשות חילופי גברי, אני מאוד מקווה שיש אנשים שיש להם מספיק, איך אומרים, אולי אחריות לאומית להגיד, תקשיבו, איך אומרים, אני חטאתי, אביתי, פשעתי, בוא נגיד עוד מעט, כן? כן. יום כיפור, אז אני קם ושם את המפתחות, אוקיי? זה מה שצריך לעשות. שוב, אבל אני אומרת, אני כעידית שמייצגת את החזית הישראלית מול העולם הערבי, לעולם לא אתן אפילו פיפס של תחושה שאין לנו אחדות. אנחנו מאוחדים, גם אם יש הפגנות, כלומר, שוב, הפגנות, זכותם, יש פה חופש ביטוי, אין בעיה. זה לא אומר שאנחנו הולכים, זה לא האביב הערבי, כן, שיפיל ממשלות. לא, זה לא, זה לא. זה אנשים שכואב להם, הם יוצאים מהרחובות, הם אומרים את דעתם, ויש פה חופש ביטוי, וזה לגיטימי, וזה בסדר. כן. ככה אני תמיד אגיד. זה גם מה שמבדיל בינינו לבין איראן. לגמרי. זה הכוח שלנו, הוא זה שיש פה יכולת בכלל לצאת. בטח, שם נשים שיצאו נגד החיג'אב, הרי ירו להם בעין. כן. או שירגו אותם כמה. ראיתי שמעתי את הפרק בבינת חלל. בבינת חלל. כן. לא דיברנו על בינת חלל. לא דיברנו על בינת חלל. הפודקאסט של נשים ואנשים במזרח התיכון. כן, היה פרק מרתק בנוגע אנשים באיראן. כן, היה לנו 2 פרקים על זה, כן. וואו, ממש מרתק. נכון. עכשיו עשינו פרק על רצח על כבוד המשפחה. אי אפשר לא לשמוע אותו. וואו, אני אקשיב גם לא. וגם על הלהט"ב בארצות האסלאם. כן.
על הומואים ולסביות. זה נושאים מרתקים, כי נושאים שלא מתעסקים בהם. כלומר, אני כשאני מסתכלת, אמרתי, בפודקאסטים, ויש הרבה פודקאסטים עכשיו, צצו כפטריות אחר הגשם על מזרח תיכון, ופתאום חיזבאללה וזה, ולבנון, וזה מאוד מעניין. ושוב, אני אומרת, זה באמת פודקאסטים נהדרים. הפודקאסט שלנו עוסק בנושאים יותר חברתיים, שמסתכל על העולם האסלאמי מבפנים, כלומר, להראות גם קוראן, גם ציטוטים, גם דברים, וכמובן תמיד יש פתגמים בערבית בפודקאסט, אז אני אומרת שזה נותן קצת תמונה אחרת, ולאו דווקא אקטואליה של היום, כלומר מה קורה עכשיו מול לבנון, או מה קורה עכשיו, אלא תמונה רחבה שנותנת, כמו שאמרת, על איראן, על נשים באיראן, או על נשים בסעודיה, או על נשים במקומות אחרים. זה מרתק. זה נותן, כן, הסתכלות, אולי אפילו טיפה אופטימית. יש כמה פרקים אופטימיים, לא הכל רצח על כבוד המשפחה. יש לנו אפילו אסטרונאוטיות, סעודיות, אז כן. כן. אז יש פה ושם פרקים שמפיחים תקווה. אז טוב, אז דבר ראשון, מי שמקשיב, זה אני ממש חושב שהלוואי ויקחו בעצתך לדרגים הבכירים, ויקשיבו לאנשים כמוך, וישאלו לפחות, ושיהיה פה פחות יוהרה, ולעשות כאילו יודעים. ואני מקווה שכל מי שכתב שאלות, וכל מי שרצה, ביקש כל כך הרבה את הפרק הנוסף איתך, עלה על שכרו, מה שנקרא. וזהו, ממש ממש תודה, עידית. היה תענוג. שמחה, היה לי עוד המון דברים להגיד, אבל... ברור. כן ירבו, נעשה עוד. זה הפודקאסט הבא. אינשאללה. אינשאללה. אמן. יפה. מה? כמה זמן דיברנו?